שלום וברכה לכל צופי ערוץ לאומנות, שמי רמי, ובסרטון זה שמצולם ב7 בספטמבר 2024 נזכור איפה אנחנו עומדים 11 חודשים לתוך המלחמה. נעבור על הפעילות בצפון ומרכז הרצועה בחודש האחרון, על המבצע שהיה בין ח'אן יונס לעיר דיר אל בלח, על ההתקדמות במרחב רפיח, על ההכנות לכיבוש הצבאי ברצועת עזה, על גזרת איו"ש ומבצע מחנות קיץ, על החזית הצפונית ומכת המנע שהייתה נגד חיזבאללה, על ההכנות לתקיפה האיראנית, וכרגע המשא ומתן עסקת חטופים, או מה שיכול להיות עסקת חטופים, ומנגד גם יש את הסבירות ואת ההכנות שלא תהיה את העסקה הזאת. כמו הכנה לזה שהחודש ה-12 שאנחנו בעצם נכנסים אליו עכשיו, יהיה חודש של המשך המלחמה ללא עסקת חטופים. לזה צריך לחכות ולראות. ונתחיל בלסכם את החודש האחרון. החודש האחרון היה מעט עקוב דם עבור ישראל. היו בו 20 הרוגים, לפחות אחד מהם אזרח, 3 שוטרים, 2 בחזית הצפונית, ובערך 13 חיילים שנפלו ברצועת עזה. בחודש הזה, למרות שהיה את המבצע בין ח'אן יונס לדיר אל בלח, הוא לא היה תמרון מלא כפי שהיה לפני כן, הוא היה סוג של שילוב בין תמרון ליותר מבצע צבאי לביעור הטרור, עם העצירה בפאתי דיר אל בלח, כבר כניסה לתוך העיר, אבל עצירה ונסיגה לצורך מבצע חיסון פוליו לאוכלוסייה, וכרגע יש מעין הפסקת אש, הפוגה לא רשמית עד יום שלישי, עד ה9 בספטמבר, ויותר נכון עד יום שני, עד ה9 בספטמבר, וצה"ל בערך נתקע, ויש כבר הכנות של ממש למעבר לכיבוש צבאי. נתקע בגלל הסירוב של סינואר והנהגת חמאס להיכנע, וההידבקות שלהם בתוך האוכלוסייה, וחוסר יכולת או להכניע אותם, או ליצור איזה משטר חלופי, ואנחנו ראינו בחודש הזה איך זה נראה כשיש, או לפחות ההתחלה של הכיבוש הצבאי. כי הכיבוש הצבאי יכול להימשך שנים רבות, והוא יהיה שונה כל רבעון שלו וכל שנה, לאט לאט עם ביעור הטרור. אז ראינו את ההכנה איך זה נראה בחודש הזה, עם מבצעים צבאיים מוגבלים, כדי לאט לאט לפרק אותו, וגם הניסיון, אחרי זה ניגע בזה, על ההכנות לכיבוש הצבאי, של לחלק את זה עוד לא התחיל, אבל לחלק את המזון בידי לוחמי צה"ל במקום ארגונים הומניטריים, כדי ישר שזה יגיע לאוכלוסייה ולא דרך מחבלי חמאס, ולשמוט את הקרקע מידי חמאס, וזה יהיה תהליך ארוך, לא איזה כיבוש צבאי, לא איזו הסתערות על הרייכסטאג וניצחון במכה אחת. לצד זאת בחודש הזה, הסלמה ביהודה ושומרון, עם הניסיון של הפיגוע התאבדות ב-18 באוגוסט על ידי מחבל של הג'יהאד משכם בתל אביב, וניסיון של איראן אחרי חמאס איבד את המנוף שלו עם הרקטות, אז ניסיון לפחות דרך חזרה לפיגועי התאבדות ביהודה ושומרון, ומנגד בחזית הצפונית על אף מכת המנע של צה"ל, וביטול האיום של מכת נקמה של חיזבאללה על חיסול שוקר בסוף יולי. בחזית הצפונית חיזבאללה הגיע לשיא ההתקפות שלו באוגוסט. 1,307 רקטות ששוגרו לצפון, לא כולל פצצות מרגמה או נונטט או כטב"מים. אז המלחמה נמשכת, הרבה מאוד לחץ, אבל חוסר יכולת של צה"ל להכריע, ועם הרבה מאוד חללים ברצועת עזה, במבצעים השונים ולחימה בגרילה, ככניסה ראשונית לכיבוש הצבאי לביעור הטרור. זה יהיה הסיכום למה ראינו בחודש ה-11, וכמובן גם אחד האירועים הגדולים בחודש הזה, של רצח 6 החטופים ברפיח, וחוסר נכונות של חמאס להתגמש בתקווה שההתקפה האיראנית איכשהו תעזור, או הלחץ הפסיכולוגי בתוך ישראל, עם הפגנות בתוך ישראל, כדי ללחוץ על ממשלת ישראל. לא רק עניין של ציר פילדלפי, זה לא רק קשור, זה גם ציר פילדלפי, אבל גם ללחוץ כדי לקבל, אני אכנס לזה בסוף, אבל כמה שיותר מהדרישות המקסימליסטיות של חמאס, בתקווה להאריך את משך המלחמה, להתארגן צבאית, ליצור לעצמם את התנאים להתארגנות צבאית, להאריך את המלחמה כדי לשרוד. ועם הכנה או תקווה שלהם להתקפה איראנית, ולדעתי, אני אסביר את זה בסוף,
גם תקווה של נתניהו להתקפה איראנית, כדי ליירט אותה ולהיות במיקום טוב יותר. כי עצם הרעיון שתהיה את ההתקפה מוסיף לחמאס במשא ומתן. אז זה יהיה הסיכום של החודש הזה. מעין התעקעות, אפשר לומר, צומת דרכים וכניסה איטית לתוך הכיבוש הצבאי. אז נתחיל לעבור על צפון ומרכז הרצועה, ובניגוד לחודשים קודמים, לא הייתה סדרה של מבצעים בצפון ומרכז הרצועה. היו סדרה של פעילויות ומבצע אחד מרכזי בשכונת זייתון, שנמשך כבר בעצם שבועיים, קצת יותר משבועיים. אז החודש התחיל, הפעילות בתל אל הווה הייתה לפעילות רציפה מדרום וצפון לציר. כלומר, לאורך כל החודש, באזור בורייג' הושמדה מנהרה. ביום השלישי לחודש הזה, ב9 באוגוסט, פה מחנה בורייג', עכשיו פה עוד פעם, ציר בארי, וכרגע הוגדה 252 על חטיבות ירושלים, חטיבת הראל, שתיהן חטיבות ירושלים, חטיבת חי"ר במילואים, הראל, חטיבת שריון במילואים, לצד מכלול אש חטיבתי, מדי פעם הצטרפות של יחידות עילית, חיל האוויר, תותחנים וכל מה שצריך, אבל שתי החטיבות האלו הן העיקריות שיושבות פה על הציר, 4 מוצבים בציר עצמו, כדי להבטיח את הביטור בין הצפון למרכז הרצועה, וכאן ב4 מוצבים, והמקום הזה הולך ונהיה סטטי. כלומר, בהתחלה, כשמאזור של יער בארי, שנסלל ציר, על מה שהיה לפני ההתנתקות, מסדרון נצרים באותה תקופה, כשנסלל פה ציר, הוא די היה ציר אפר. עכשיו יש בו כבר אספלט וכביש לצד שטח שמיועד לרקם, כדי שהרקם לא ייסע על האספלט עצמו. יש כל מיני צירים בנוסף לזה, 4 מוצבים, באזור של אחד על דרך צלח הדין, על דרך אל רשיד, בבית החולים הטורקי ובג'וחור עדיק, שפה זה כמו המפקדה של הציר הזה. הרבה פעמים כשהפלגי הטרור יורים מרגמות או רקטות, זה לפגוע פה. כשהם מפרסמים בטלגרם לאן הם מכוונים, זה למוצב הזה, למוצב פיקוד ושליטה. כלומר, הם עצמם יודעים שזה מוצב פיקוד ושליטה. ומה שקרה זה אם בהתחלה, תוך כדי התמרון, תוך כדי הלחץ בכיבוש, המחבלים נדחקו, כשזה הפך להיות סטטי, הסטטיות העניקה למחבלים, לשאריות, לכיסי התנגדות, שאריות הגדודים בצפון הרצועה, או הגדוד המאורגן, יש 2 גדודים שעדיין מאורגנים של חמאס, בנוסירת ודיר אל בלח, אבל או הגדוד המאורגן בנוסירת, את הזמן להשקיף על המוצבים, להבין פחות או יותר את השעות של הפתיחות ציר, הסיורים, ההספקה המנהלתית של מזון או של תחמושת, להבין מה קורה, אולי אפילו גם לתצפת ולדעת מתי יש חילופי שמירות, ולארגן את ההתקפות טוב יותר. והיה ראיון של מפקד עוצבת יפתח, אדם שהכינוי שלו זה אבו דיין, לוויינט בסוף אוגוסט, שהוא דיבר על כך שבמהלך החודש וחצי שהם תפסו את הציר, הם ראו איך המחבלים עם הזמן יותר ויותר מבינים אותם טוב, את הלוחמים לאורך הציר, ויודעים להכווין טוב יותר את הפצצות מרגמה או את הרקטות, ועדיין מפעילים כטב"מים. כמובן שלא לא כטב"מים במובן של דוהר שמיים של צה"ל, משהו גדול ומתקדם, יותר רחפנים קטנים, אבל עדיין יכולים להפעיל אותם, וגם חלקם לא בדיוק קטנים. מהפרסומים של המחבלים עצמם בטלגרם אפשר לראות שזה משהו יותר רציני מאשר איזה רחפן קטן. אז אלו רואים מה קורה פה עם הציר ומשכללים את ההתקפות במטרה ליצור לחץ ובמטרה להקיז דם. כי ברעיון שלהם כמה שיותר שהם יקיזו דם של צה"ל ויוכיחו את ההתנגדות שלהם, את מה שהם מכנים סבר, את הסבלנות מול האויב, כלומר מול ישראל, הם יגדילו את הסיכוי לגרום לצה"ל לסגת ולשרוד את המלחמה. מבחינתם זה לא רלוונטי כמה הרוגים וכמה הרס. עצם זה שהם שרדו, הם ניצחו. וזה מה שקורה. והסטטיות היא לא טובה עבור צה"ל. וצה"ל תמיד צריך להמשיך בציר, גם צפונה וגם דרומה, להתקדם. להשמיד תשתיות שהיו, תשתיות חדשות, להשמיד מנהרות או פירים שלא התגלו עד עכשיו, להתקדם, לגרום למחבלים לצאת
ולחסל, וכל הזמן במה שנקרא במרכאות לכסח את הדשא, כל הזמן לחסל אותם וצפונה ודרומה. והייתה פעילות רציפה בשכונת תל אל הווה, ופה מה שאפשר, אם אפשר לראות את זה כאן, זה כביש 10. פה הציר, ובהתחלה זה היה יותר ככה, אם אתם זוכרים את המפות הקודמות, זה בהתחלה יותר ככה, אבל לאט לאט התרחב עד שזה הגיע לציר עצמו. וזה מתרחב עכשיו עוד יותר צפונה. השטח האחיזה המבצעית של הציר כבר לרוחב של 5 קילומטרים. עכשיו האזור של ציר בארי הוא בערך 50 קילומטר רבוע. לפני חודשיים הוא היה משהו כמו 38 קילומטר רבוע. וזה חשוב כדי לתת יותר ביטחון על הציר. ביום השלישי של המבצע הזה, עכשיו זה גם צפונה, בעיקר צפונה, אבל גם דרומה, לנחל הבשור, באזור הזה של מחנה בורייג' בהובלה של חטיבת ירושלים. לידע כללי, הרבה מאוד חטיבות המילואים האלו, חטיבת ירושלים, חטיבת הראל, חטיבת יפתח, חטיבת אלכסנדרוני, חטיבת עציוני וכדומה, אלו חטיבות שמקורן הוא במלחמת העצמאות. 12 חטיבות היו במלחמת העצמאות, הן עברו שדרוגים כאלו ואחרים, למשל חטיבת 7, הייתה אז פחות חטיבת שריון ויותר רקם כדי לפתוח את הדרך לירושלים, תחת המצור של הערבים במלחמה אז, וזה פשוט סתם לידע כללי. אבל הרבה מאוד מהחטיבות האלו הן חטיבות מאוד מקוריות, עוד מלחמת העצמאות, חטיבות המילואים. אז חטיבת ירושלים שנלחמה פה, למשל, ספציפית בתאריך הזה, באזור של בורייג', וכאן מצאו מנהרה באורך 3 קילומטרים והשמידו אותה. לאורך החודש האחרון חיל האוויר המשיך בהפצצות ממוקדות נגד בתי ספר ומקומות שבהם המחבלים מקימים מרכזי פיקוד ושליטה, הרבה מאוד בצפון הרצועה. יש כל מיני הערכות, כמה תושבים נותרו בצפון במטרופולין עזה מתוך ה-1.1 מיליון המקוריים, בין 100,000 ל-200,000 עד 300,000, אבל פחות או יותר כנראה בין 100 או 150,000, כי עדיין יש הכנסת מזון לצפון. רבים מהם מהערבים בצפון לא רוצים להתפנות. על אף ההפצצות, היו כל מיני כתבות שונות בוול סטריט ג'ורנל שראיינו את הערבים שם בצפון, שהם רואים את התמונות ברשתות של הצפיפות פה, המאבק על המזון, וכאן דווקא דליל, כי כולם התפנו, אז יש הרבה פחות צפיפות, אז על אף ההפצצות מעדיפים להישאר פה, ולא להיות שם, להידחק עם כולם בתור על המזון ורצח, אז הרבים מעדיפים להישאר כאן, לעומת האנרכיה והצפיפות פה. ואלו שנשארים פה מהווים גם קרקע גיוס של מחבלים עבור חיזבאללה וגם כמגן אנושי. ושוב, עדיין מכניסים מזון לצפון. אז חלק מהערכות עלה בין, בוא נאמר, 100 עד 150,000 ערבים, שיש לפחות כמה אלפי מחבלים. לא כולם מקוריים, רבים מהם גויסו במהלך המלחמה, והם מהווים איזו קרקע לכיסי התנגדות ושאריות הגדודים. הגדודים המאורגנים של חמאס, היו 12 גדודים כאן, ערב המלחמה. אז עדיין צריך להפציץ פה, ולמנוע את ההתארגנות הזאת. וחלק גדול מההפצצות, בשבת ה10 באוקטובר, הפצצת אל טבעין, בית ספר, אם אני זוכר נכון זה היה בדרת שטופח, ובאותה הפצצה ממוקדת חוסלו 31 מחבלי חמאס והג'יהאד האסלאמי. ואפשר בדוברות צה"ל שפרסמו את המסגד, בית ספר עם מסגד, ויש בו צריח, שאפילו הצריח עצמו לא התמוטט. כלומר, יש שם חימוש מדויק של כינוס של פלגי טרור של חמאס והג'יהאד בצפון, 31 חוסלו. ועוד מספר בתי ספר לאורך החודש, בית ספר צלאח א-דין ב-21 באוגוסט, בית ספר ספד, כלומר צפת, העיר צפת, ב-1 בספטמבר, ממש הלילה, עוד בית ספר שהופצץ, כל מיני כאלו ואחרים. אז חיל האוויר מפציץ גם בדיר אל בלח, גם דרומה, כי גם מתקבל פה הרושם שזה רק זה, ולא הציר. עכשיו, זה בעיקר זה, אבל גם פה, הפצצות, בנוסירת הרבה הפצצות כדי למנוע את ההתארגנות הזאת. ב-16 באוגוסט, הוראת פינוי לתושבי בית חנון, למרות שהייתה אחת ממש ערב החודש הזה, החודש ה-11, בין ה-6 ל-7 באוגוסט, וב-23 באוגוסט, הוראת פינוי לתושבי אל טטרה, פה הטטרה, באזור הזה, גם פה וגם פה, שקיבלו הוראה להתפנות, וזה בגלל ירי רקטות. יש עדיין, המקום הזה, העניין עם צפון הרצועה,
והרבה פעמים נשאל, גם בתגובות וגם במקומות אחרים, מעבר לערוץ, שגם בתגובות במקומות אחרים, אם ציר פילדלפיה כל כך חשוב, למה לא התחילו בו? כי ככוח צבאי, צפון הרצועה היה הרבה יותר חשוב. ככוח צבאי, ביום הראשון של המלחמה. אנחנו תכף שנה ליום הראשון, אנחנו היום 11 חודשים אחרי היום הראשון. ביום הראשון למלחמה, מתוך 30,000 מחבלי חמאס, 14,500 היו פה. כאן היה את רוב מצבורי הרקטות. נורו על ישראל בימים הראשונים אלפי רקטות. החובה הייתה לתקוף כאן, להשמיד את היכולת הצבאית הזאת. כאן, על המטרופולין, על ג'באליה, על הצפיפות של ג'באליה, של כל השכונות והאזור הזה של הצפון, פה הייתה את המסה הצבאית שצריך להשמיד אותה. כזכור במאי, היו כמה מאות מחבלים שחוסלו במבצע חוזר בג'באליה, להראות שעדיין יש כאן, גם עכשיו, איזה כוח צבאי, וצה"ל מתקדם לאט, כרגע, ממש כובש, פה אפשר לראות את ההדרגה הזאת, מה שרואים פה באפור, את ההתקדמות לאט לאט לתוך העיר עזה, כדי לשטח ולפלס ולקצץ לקסח את הדשא במחבלים. אז זה עדיין נמצא פה, עדיין יש פה עוד מצבורי רקטות, שעוד מהוות איום על אזור העוטף. ושתי ההוראות פינוי האלו, הן גם כדי לפנות את האוכלוסייה ולאפשר יותר דיוק בהפצצות נגד הרקטות, אבל גם כהזהרה. ליצור לחץ פנימי דרך האוכלוסייה על חמאס, על פלגי הטרור, כדי שבעצם הם לא יצליחו בהתקפות. לא יצליחו באמת לתקוף את ישראל. וליתר דיוק שהאוכלוסייה תלחץ על חמאס לא לתקוף את ישראל. אז היו פה עוד שתי הוראות, הפינוי האלו ב-16 וה-23 באוגוסט. ואז ב-17 באוגוסט הייתה תקרית שהיא בעצם מחדל. וחמאס ממש פרסמו סרטון שלהם, עושים את זה. ב-17 באוגוסט יצא חוליה, לפי הסרטון הזה, מה שרואים בו, כולל את זה שצילם עם הגו פרו, יש שם לפחות 4 מחבלים, הם יצאו משכונת סברה, שהיא השכונה בעצם הכי גדולה בדרום העיר עזה, יצאו ודילגו בין המבנים השונים. ואפשר לראות שם שהם גם מצלמים ממבנה גבוה, ויש את ההריסות, המקום כבר פולס, הוא חושף. הכל שם הרוס, הכבישים הם כבר לא כבישי אספלט, זה הכל חצץ, בזכות הפעילות של הדחפורים. אז צה"ל פעל שם. הם יוצאים מאחד הפירי מנהרות, מהאזורים במרכז העיר או בזייתון או בדרום העיר עזה שמתחברו, יוצאים דרך המנהרות ויוצאים באיזה מסע של דילוגים. הם מדלגים בין הריסה להריסה, בין מבנה למבנה, ומגיעים לציר עצמו. וכשמגיעים לציר, הם מצלמים שיירה. עכשיו, השיירה בסרטון, בהתחלה היא נוסעת מימין לשמאל. עכשיו, אם הם צילמו את זה מצפון דרומה, אבל לא מדרום צפונה, שזה מימין לשמאל, אז זה צריך להיות ממערב למזרח. אז הם מצלמים את השיירה הזאת, ואפשר לראות מסעית, 2 המרים מנהלתיים, טנדר כלשהו, נוסעים, מצלמים. ואחרי שהשיירה עוברת על פניהם, הם מתקרבים לציר עצמו, מטמינים 2 מטענים, חוזרים, ואז השיירה חוזרת, וברגע שהיא חוזרת, מפעילים. ו2 המרים סוטים מדרכם, נפגעים. וברגע שזה קורה, הם יוצאים עם קלשניקובים, יורים לכל עבר, ובורחים. והם מספיקים הם ממש דקות, כל ההתקפה, כל המקרה הזה, יכול להיות שהוא אפילו לא היה דקה. כולל את ההפעלת מטענים, כולל את ההסתערות והירי עם קלשניקובים. כי מהר מאוד, כוח אחר, כנראה אחד המוצבים, מגיע לשם, ומספיקים לצלם מרחוק את הכוח, עם אלונקות ומפנה פצועים. ובורחים. ממש בבריחה מהמקום. והם כמובן לא מחוסלים, כי אם הם היו מחוסלים, התמונות מהגו פרו לא היו עולות לערוץ הטלגרם של גדודי עז א-דין אל-קסאם. אז זה היה המקרה, ובמקרה הזה נהרגו 2 מחטיבת ירושלים. המפ"ם, מפקד פלוגת המפקדה, הפלוגה של תומכי הלחימה שאחראית על הלוגיסטיקה, על החימוש, על הספקת המזון, על הסעות, כל החלק של תמיכה בלחימה שהוא הכרחי בתוך מלחמה, ונהג מסע. שניהם היו בני 34 בעת נפילתם. זה היה המקרה הראשון, והמקרה הזה היה מחדל, כי
איפשהו איך זה יכול להיות, חודשים, הרבה חודשים, אחרי שאוגדה 36 פרצה פה את הדרך, אחרי שנסללה הדרך, אחרי שכבר נבנו מוצבים, אחרי שהושמדו רשת של מנהרות במקום הזה, הפילוס החיסוף של הדרך צפונה ודרומה, ועדיין זה קורה. איפשהו ביטחון יתר כבר, שהכל יהיה בסדר, שפה הכל בסדר, ואז נראה שלא. עוד יש פה התארגנות, ויש פה פעולת גרילה מהצד של המחבלים מאוד מוצלחת. וב-23 באוגוסט, האוגדה 252, יוצאת למבצע צפונה. מבצע תיאור בשכונת זייתון להרחבת שטח האחיזה בציר. ובין סוף יולי ל-25 באוגוסט, ממש לתחילת המבצע הזה, פורסם שהאוגדה עצמה, ספציפית אוגדה 252, באזור הזה אחראית לחיסול 200 מחבלים, כלומר להראות כמה פעילות יש כאן ועדיין וחיסול של מחבלים. והאוגדה מתמקדת פה בהשמדה של תשתיות טרור, וכל פעם להרחיב את הצפונה, על כמה שאפשר. תיאורטית זה אמור להיות בחודשים הבאים, במידה ואין הפסקת אש והחזרת תושבים, אז להמשיך פעם אחרי פעם, חיסוף אחרי חיסוף, וגירוש האוכלוסייה, עד ששום דבר לא נשאר, שום תשתית טרור לא נשארת, זו הדרך היחידה לבאר את הטרור בצפון. ובהובלת חטיבה, והם ממשיכים את ההתקפה, וב-28 באוגוסט, 5 ימים לתוך המבצע הזה, בשכונת זייתון, בהובלת חטיבת ירושלים, הושמדה מנהרה באורך 3 קילומטרים, שנמתחה מהאזור הזה של זייתון עד ג'וחור עדיק, כלומר להראות שהם עדיין יכלו לארגן אפילו התקפות לפה, לא רק את ההתקפה הזאת עם הדילוגים בין המבנים, וזאת מנהרה שנפגעה חלקית בצוק איתן, כלומר מנהרה ותיקה היה ידוע עליה, והושמדה סופית. והאחיזה המבצעית הורחבה עד כביש 10 ואף צפונה, היא כל הזמן ממשיכה, כי זו הדרך היחידה לבאר את הטרור. ובמהלך הקרב, סך הכל 8 חללים מחטיבת ירושלים. 2 החללים ב-17 באוגוסט, ואז ב-23 באוגוסט, ביום הראשון, 4 חללים. 3 מהם מגדסר, מהגדוד הסיור של חטיבת ירושלים, ו1 מגדוד אחר. ובמקרה הזה, זה מראה על כך מה שקרה כאן, זה שבאחד המבנים הרבה מאוד פעמים, ויש הרבה מאוד סרטונים כאלה של דוברות צה"ל, שלפני שנכנסים למבנה שהוא יכול להיות חשוד, נכנסים קודם כל עם רחפן, וגם זורקים כל מיני אמצעים פנימה כדי לוודא שאין בפנים מטען, ולוודא שהמבנה הוא לא ממולכד. ואם יש ספק שהוא ממולכד, אז פשוט מפציצים אותו. ולא מפציצים את כל המבנים, כי יכול להיות שבמבנה יש פיר והוא מוביל למנהרה. ויכול להיות שבמבנה יש אמל"ח שרוצים לתפוס אותו, כי הם גם הפציצו אותו, ואחרי זה נסוגו מהמקום, יש את ההריסות, המחבלים שעוד נמצאים בסביבה יחפשו. אז עדיף לטהר את המבנים עצמם. ופה, אז נכנס רחפן, בדקו, אבל המטען, שהמטען רב עוצמה בעצם, הוחבא מאחורי קיר, במיקום מסוים בבית, שעם הרחפן לא היה אפשר לגלות אותו. ונכנסו פנימה, ואז מרחוק, והיו מצלמות במקום, מצלמות רכבים, מצלמות רוורס בעצם, שהמחבלים דרך הפירים עוד איכשהו מחוברים, זיהו, בדיוק נכנסים, רואים מרחוק, והפעילו את המטען ופוצצו את המבנה. והיו 3 לוחמים מגדסר ירושלים, בין 24, 23 ו-26, אם אני זוכר נכון, ובאותו היום, לוחם אחר, מגדוד אחר בחטיבה, בין 35 שנהרג בהתקלות וירי RPG. ויומיים לאחר מכן עוד לוחם, פה ופה לא מהגדסר, 2 לוחמים נוספים שנהרגו בקרב בשכונת זייתון. וזה מה שקורה פה, וזה לא היה פרסום על כך שהמבצע נגמר. גם עכשיו, למרות ההפוגה שהחלה ביום ראשון הזה, למרות שיש את ההפוגה, עוד יש פעילות. הדוברות צה"ל לא מפרסמת איזה קרב והפצצות גדולות בדרום העיר עזה, אבל ממה שעיתונאים עזתים מקומיים מפרסמים, יש עוד התקלויות, יש עוד התקדמות, פעילות של דחפורים, בהיקף מצומצם אבל קיימת, כדי לבאר את הטרור ולתת את ההגנה לציר. ב3 בספטמבר, ביום שלישי הזה, פורסם על השמדת מנהרת טרור באורך קילומטר, במרחב
בית להייה שנמצאת פה, בית חנון פה, זה יכול להיות מבלבל בגלל הכיתוב, אבל פה זה בית חנון ופה בית להייה. מנהרה במרחב של בית להייה, בהובלה של יהלום והחתמ"ר הצפוני, יחידת ההנדסה של החתמ"ר הצפוני של אוגדת עזה, הושמדה מנהרה התקפית מעל לקילומטר, שהגיעה עד 200 מטר מהגדר באזור של זיקים, וזה עוד חלק מהפעילות, גם בצפון וגם בדרום, כדי לבאר את הטרור, וזה עוד נמשך פה. וזה מאוד בעייתי לסיים את זה, כי עוד יש את האוכלוסייה, חובה לפנות את כל האוכלוסייה, כדי לסיים את זה, חובה עוד להמשיך ולהשמיד חודשים. יש בפסח, באפריל, רואיין מפקד חטיבת הנחל, וזה היה אז כשאוגדה 162 תפסה את המקום עם חטיבת השריון 7 וחטיבת הנחל, חטיבה 401 וחטיבת הנחל, שמפקד הנחל אומר שלדעתו ייקח 1.5 שנה לבאר את הטרור בצפון הרצועה. כלומר עד אוקטובר 2025. ואני לא יודע אם הוא התכוון לזה עם או בלי חזרת האוכלוסייה, לפי דעתי הוא התכוון לזה גם בלי חזרת האוכלוסייה. זה תהליך שימשך עוד הרבה זמן. אז זה מה שקורה פה, זה מתמשך, זה עקוב מדם, וזה מאוד, אפשר להגיד, כירורגי. וב7 באוגוסט פורסם על השלמת מבצע באזור של בני סוהילה שנמצא פה פחות או יותר נכון בערך כאן, משהו פה, בני סוהילה נמצאת, פורסם על השלמת מבצע בין מספר שבועות, לא ברור אם זה נגמר באותו יום או לפני כן, כי היה גם מבצע בח'אן יונס ביולי, בין תחילת לסוף יולי במזרח ח'אן יונס. אז יכול להיות שזה נמשך אז, אבל בכל אופן, ב7 באוגוסט פורסם להשלמת מבצע בין מספר שבועות בבני סוהילה, השמדת סדנת ייצור נשק תת-קרקעית בעומק כמה עשרות מטרים על ידי גדוד ההנדסה 603. ממש כאילו, עדיין איכשהו מנסים לייצר נשק ומנהרות שקיימות, או פירים, או מפלס תת-קרקעי של כמה עשרות מטרים מתוך האדמה, גם פרסם סרטון שרואים שם את המחרטות בשביל לייצר את הנשק, וזה הושמד. כלומר, עדיין הייתה פה פעילות, עדיין יש תשתיות טרור. ב9 באוגוסט, אוגדה 98, יוצאת למבצע, ופה זה שילוב של חטיבת הצנחנים וחטיבת השריון 7. יוצאת למבצע לחיסול כיסי התנגדות ופירוק התארגנות מחודשת בח'אן יונס. ביממה הראשונה, 30 מטרות הותקפו מהאוויר, גם כדי לפגוע במחבלים לפני שיברחו מהתשתיות, וגם כדי לזרז את פינוי האוכלוסייה לאל מוואסי, לאזור ההומניטרי. יום קודם לכן הוראת פינוי לכל תושבי מזרח ח'אן יונס. יום לפני כן, ב8 באוגוסט, כל אלו תתפנו. למרות שגם לפני כן כבר הייתה הוראת פינוי. הם לא הורו לחזור, לא קיבלו את ההוראה לחזור, או את האישור לחזור. פשוט הוראה מחודשת, תהיו מוכנים. ב11 באוגוסט הוראת פינוי מבלוק 1, מהבלוק הזה, מה שכתוב פה 36, וב16 באוגוסט הוראת פינוי נוספת, בשל ירי רקטות מכאן, מהמרחב, וזאת חלק מהמשוואת עונש כמו בצפון. כדי להזהיר את האוכלוסייה, שהאוכלוסייה עצמה, כשהם יראו מחבלים מרכיבים רקטה או חופרים בור שיגור עכשיו לפני ירי, שהם עצמם יתעמתו איתם, אל תשגרו, כי אנחנו לא רוצים להיות מפונים, כדי ליצור את החיץ הפנימי בתוך האוכלוסייה. אז ואז ב16 באוגוסט גם מהבלוקים האלו, כלומר כל האזור הזה צמצום של השטח ההומניטרי בשל ירי ומשוואת עונש. ב14 וה25 באוגוסט, פחות או יותר מהאזור הזה על הציר עצמו, אחד מפה ואחד מהאזור הזה, ב14 וה25 באוגוסט היו 2 מטחי רקטות למרכז הארץ, מהמרחב. עכשיו, בשני המקרים האלו המחבלים פרסמו סרטון. ובשני המקרים האלו מה שהיה אפשר לראות, זה במקרה אחד, בהתחלה זה נפל ליד ראשון לציון, במקרה אחר זה נפל בים ליד תל אביב. ולא הופעלו בדיוק אזעקות במרכז, באזור של ראשון הופעלו אזעקות, אבל בסך גוש דן לא, כי גם לא היה צורך מעבר למקום הנקודתי באזור של ראשון לציון, באזור שאם ודאו זה ייפול לים, כדי לא ליצור איזו בעלה, במיוחד שזה כל כך לתוך המלחמה. אבל בשני המקרים מה שהיה אפשר לראות בסרטונים של המחבלים, זה שכן הרקטות אלו רקטות ארוכות טווח, הן נראות הן כנראה לא חדשות, אבל נראות חדשות, נראות מקצועיות, הן גדולות, מסיביות, לעומת הרקטות הקטנות והקצרות שמשוגרות לציר בארי או לאזור העוטף.
אבל שזה תהליך של כמה שעות. למשל במקרה הראשון, הם ממש היו צריכים לפרוס ניילונים לבנים, שדומים לאוהלים של האוכלוסייה המפונה, העקורה, כדי פשוט להסוות את עצמם בפנים, כמה שעות לחפור, להציב את הטיימר לשיגור עצמו, לפני שהם מתפנים. להרים צוות שלם, כלומר זה מבצע כל פעם. גם במקרה השני זה היה ככה, לבנות את המשגרים הגדולים, לעומת המשגרים הקטנים, מה שבצפון הרצועה שהם עושים 2 קרשים על קרש, פה זה משהו יותר מסיבי. וזה מספיק זמן לכתבם כדי לזהות ולהשמיד. בשני המקרים מיד לאחר מכן המקום מופצץ במצבורי רקטות, שבמקרה ב-25 באוגוסט, רקטה אחת שוגרה, האחרות מיד הושמדו בתוך זמן קצר, זה זוהה והושמד. אז למרות שהמקרים האלו הם כביכול, הם לא מחדל, זה לא מחדל כי אף אחד לא נהרג, אז זה לא מחדל, אבל זה יכל להיות מחדל. ולמרות זאת, זה מצביע על צמצום היכולת של המחבלים לארגן משהו כזה. ב-18 באוגוסט, דיווח ראשון על פעתי דיר אל בלח, ההתקדמות לכאן, והרחבת הלחימה לשכונת חמד פנימה. ב-19 באוגוסט, השמדת מנהרה באורך 1.5 קילומטר באזור של ציר כיסופים, ובתוך המנהרה היה אמל"ח ועשרות רקטות. שוב, גדוד ההנדסה 603 היה אחראי לזה. ב-20 באוגוסט, בשכונת חמד, חילוץ של 6 גופות של חטופים ממנהרה, ואז מניין החטופים ירד מ-115 ל-109, ופה ככל הנראה, כמו במקרה לאחר מכן, החטופים נרצחו זמן קצר לפני. אני אקדים לומר שלפני מספר ימים פורסמה ידיעה גם של חמאס בטלגרם, תחת שמו של אבו עוביידה, אבל כרגע לא ברור אם הוא חי או מת, יש הרבה פרסומים, לא הכל ולא פנים, פשוט בכיתוב ותחת השם שלו, של אבו עוביידה, הדובר של חמאס. ושבעקבות אירועי נוסירת, שזה החילוץ המוצלח של החטופים במחנה נוסירת, במבצע על שם ארנון זמורה, ב-8 ביוני, בעקבות המבצע הזה, בכל פעם שיש חשד שהכוח קרוב לחילוץ החטופים, המחבלים צריכים להוציא את החטופים להורג. כאן כנראה זה קרה, עם רצח 6 חטופים ב-20 באוגוסט. והמבצע נמשך באזור, ב-26 באוגוסט עוד תוואי מנהרה הושמד של 700 מטרים, ועד כה, עד החלק הזה, 100 מטרות הושמדו מהאוויר במבצע, במרחב שבין ח'אן יונס לדיר אל בלח, כדי למנוע את ההתארגנות מחודשת של הטרור. והמבצע נגמר ב-30 באוגוסט, ועד אז, בין ה-9 ל-30, עכשיו היו פה 2 התמקדות. מצד אחד חטיבת הצנחנים התמקדה בח'אן יונס, גם בשכונות הדרומיות שקרובות למרחב רפיח, פה זו הייתה בעיקר פעילות של חטיבת הצנחנים, ובדיר אל בלח, שגם פה האוכלוסייה פונתה מזרח דיר אל בלח לעיר עצמה, הפעילות הייתה בעיקר של חטיבת השריון 7. וזה מראה גם על כמה שהכוח של המחבלים הלך והצטמצם. שזה לא שאוגדה אחת כולה מרוכזת במקום אחד. האוגדה מתפרסת על כל האזור הזה, ודווקא וצוותי קרב חטיבתיים וגדודים הם אלו שתוקפים באזורים שונים. ו6 מנהרות בסך הכל ב3 שבועות, 250 מחבלים חוסלו במבצע החוזר הזה בין ח'אן יונס לדיר אל בלח, ו6 מנהרות באורך כולל של 6 קילומטרים הושמדו. כלומר היה פה עוד מה לפרק כדי למנוע מהמחבלים להתארגן מחדש. וחטיבת הצנחנים הוסקה במהירות למבצע במחנה פרה, או מבצע מחנות קיץ כחלק מהמבצע הזה, וחטיבה 7 יצא, ואוגדה 98 סיימה את המבצע שלה ונערכת למבצעים הבאים. זאת אפשר לומר אוגדת החוד, אוגדה 98. במהלך המבצע 3 חללים מחטיבת הצנחנים נפלו בקרב, ב-11 באוגוסט, ב-19 באוגוסט וב-24 באוגוסט, ואחד מהם נהרג מירי דו צדדי, מפצצה, ממטוס, שנפלה במיקום הלא מדויק, וגרמה לא להיהרג, ולעוד כמה אחרים להיפצע בשל תקלה טכנית. בשל תקלה טכנית נהרג חייל. זה היה בנוגע
למבצע החוזר בח'אן יונס והנסיגה. לגבי דיר אל בלח, ב-17 באוגוסט הוראת פינוי אחת ממחנה מרזי, ב-21 באוגוסט עוד פעם הוראת פינוי, גם משני הבלוקים האלו, 21 באוגוסט זה, במזרח העיר, בזמן שב-18 באוגוסט הם כבר התחילו להגיע חטיבה 7 לפאתי העיר, ב-24 באוגוסט שוב פעם הוראת פינוי, וב-25 באוגוסט פה, מה שב-126 שוב הוראת פינוי, היו כמה הוראות פינוי רבות אבל קטנות, באזורים קטנים, והסיבה היא שכבר כל כך צפוף פה, שכבר מאוד דחוק, והיה צריך לתת להם זמן להתפנות, בערך 250,000 תושבים התפנו בסך הכל, מהאזורים האלו. וזה בפני עצמו היה מספיק צפוף, כדי לגרום לצה"ל להתקדם לאט, בלי יותר מדי הרוגים אזרחים, ובלי יותר מדי לחץ בינלאומי. לצד זאת, אני רק אשלים שההתמקדות הייתה בשכונת אל מוסדר, באזור הזה, זה כבר פאתי ובתוך העיר עצמה, ובמחנה מרזי, קילומטר אווירית מבית החולים שוהדה אל אקצה. ומעבר לאוכלוסייה האזרחית והצפיפות, גם אחת הסיבות למה ההתקדמות האיטית הזאת, היא כי לפי הערכות יש פה הרבה מאוד חטופים חיים, שמוחזקים במנהרות, ומוחזקים מעל הקרקע, גם דווח על זה שסינואר עצמו לבוש בבגדי אישה, מסתובב ומחליף מיקום כל 24, 48, 72 שעות. ככל הנראה הוא מחזיק איתו ממש בקרבתו כמה חטופים, כדי שגם אם חיל האוויר יזהה אותו, לא יחסל אותו לצד החטופים. אז זו הייתה אחת הסיבות, הבעיות למה לא להיכנס לדיר אל בלח, לא לתקוף ישירות. הפעילות הייתה בצקגים, חטיבה 7 לצד גדוד רותם של גבעתי, מובילות את הקרב פה. המקום במקורות התלמודיים, דיר אל בלח נקראת כפר דרום, פעם בעבר הרחוק, באותה תקופה של המאה הראשונה, השנייה לספירה, זה בכלל היה יישוב יהודי, פירוש הערבי זה בכלל מנזר התמרים, אבל כאן הייתה התמקדות בצוותי קרב גדודיים דווקא, כלומר צוותי קרב שהשמידו מנהרות או כבשו פה איזה מוצב של חמאס שבו משגרי רקטות מוכנות לפעולה, ועוד פעם מראה על כמה שלא צריך כבר אוגדה שלמה לתקוף מקום אחד, או אפילו חטיבה. כדי לכבוש שכונה, כבר מספיק צוות קרב גדודי, וצוות קרב חטיבתי או גדודי הוא מורכב משריון, הנדסה, חי"ר, חיפוי אווירי, ובהרבה מאוד מקרים, למשל של חטיבה 401, בצוות קרב של 401, גם ספינה שמהים, שזה הכל כמכלול אחד, כדי למקסם את כל המרכיבים הצבאיים לאיזה הישג מבצעי במקום אחד. במקום זה, סינואר והנהגת חמאס כנראה מתחבאים, ריכוז גבוה של חטופים, הסכנה של חמאס להוצאותם להורג, הגבילה את יכולת התמרון, וכך גם הצפיפות. ב-30 באוגוסט, עם יציאת האוגדה, שטח האזור ההומניטרי חזר לקודלו הקודם, כלומר צה"ל יצא ונתן בעצם את האישור לכל התושבים לחזור לכל המקום הזה, וזה נגמר. והקרב על דיר אל בלח ועל מחנה נוסירת היה אמור להיות הקרב האחרון, כמו איזה תמרון קטן שנשאר כדי לפרק אותם. אבל פה זה נתקע גם בגלל חטופים שנמצאים שם, והסיכון להוציא אותם להורג, וגם בגלל הצפיפות. אבל זה יותר עניין של חטופים מאשר הצפיפות, כי את האוכלוסייה תמיד אפשר לפנות. הפינוי פה של חטופים זה לאבד קשר עם חטופים, איפה הם נמצאים, עד שסוף סוף יש מודיעין על איפה שהם נמצאים. פה זה הסיכון זה. ישראל במלכודת בגלל החלק הזה. אלמלא אם בדרך קסם לא היו את החטופים, המבצע כנראה לא היה נגמר פה. מעבירים אותם למקום אחר, אולי חזרה למזרח ח'אן יונס, כובשים, היו מוצאים את הדרך. פה זה מסבך את זה. ומה לעשות עכשיו? איך עכשיו לא הוציאו אותם מפה, איך עכשיו לנתק בין הנהגת חמאס שנותרה, שרשרת הפיקוד, כיסא השאריות הגדודים לאוכלוסייה שבתוכה, כשהם צמודים לאוכלוסייה, גם מגן אנושי וגם משאב גיוס של מחבלים חדשים. במרחב רפיח בחודש האחרון, היו לפחות 210 מחבלים שחוסלו, פלוס 7 דיווחים על עשרות. ופה הכוונה, בדוברות צה"ל, לפעמים יש ביממה האחרונה 50, 40, 20, היו כמה ימים של מספר מדויק. אז חיברתי זה ל-210, והיו 7 ימים שביממה האחרונה עשרות. זה לא מספר מדויק, ואם נאמר עשרות זה לפחות 20, אז לפחות 350 שחוסלו.
כשנתניהו נאם בפני התקשורת הזרה ב4 בספטמבר, הוא אמר ש2,000 מחבלים חוסלו במרחב הזה בסך הכל, מהתמרון, מה7 במאי, חיסולים ודאיים. נתניהו אמר באותו ראיון ש18,000 מחבלים חוסלו, אבל לכל הפחות 17,000 מתחילת התמרון. כשהוא נשאל על האסון ההומניטרי, על המוות הגדול, שהוא אמר שהיחס של כמות המחבלים לעומת ההרוגים 40,000 וכמה מאות, הוא כמעט 1 ל-1. כמעט מחבל על כל אזרח. עכשיו, עיקר הלחימה, נחזור לשם, תל סולטן זה פה, באזור הזה. שצה"ל יתקדם מפה בצורה הזאת, עד לתל סולטן ועל כל ציר פילדלפי. ופה עדיין זה היה כיס התנגדות מאוד משמעותי. ועיקר הלחימה הייתה בתל סולטן. פה בתמונה הזאת זה פרסום על תל סולטן, למשל פה של גדוד 401, גדוד 50, פה, של חטיבת הנחל. גדודים של הנחל שהתמקדו בשכונה הזאת, אבל לצד, ההובלת הקרב הייתה על ידי חטיבה 401. פשוט, למשל זה גדוד של הנחל. בכל אופן, עיקר הלחימה הייתה בתל סולטן להכרעת הגדוד המקומי. גדוד תל סולטן, מתוך 4 הגדודים של חטיבת רפיח של חמאס, היה הגדוד המאורגן האחרון. ועם התמקדות אפשר לראות למשל אני יודע שהתמונה קצת מטושטשת, אבל שיטוח המקום ומציאת אמל"ח שונה במבנים שונים פה, והפעילות מכאן. והרבה מאוד, גם היקף ההתקפות של המחבלים במרחב רפיח מאוד הצטמצם. אתמול היו 2 התקפות מרגמות. וזה נהיה בעיקר מרגמות. פחות ופחות לבנות חבלה, פחות ופחות RPG, כי הם מחוסלים. עוד מחבל שחוסל, עוד מנהרה, עוד תשתית טרור. היכולת שלהם לתקוף יורדת. ירי מרגמות הוא קל יותר, יש פחות סיכון לעומת מחבל שמסתער קדימה, כשנניח לצורך העניין פה יש כוח, אז יוצאים מרגמות ועם רחפן ומזהים ואז הם תוקפים, או ממחנה תל סולטן לאזור הרבה מאוד לשער צלח הדין, שנמצא פחות או יותר כאן, שער צלח הדין. אז מפה לפה, או לאזור של מעבר רפיח שהפך להיות שטח כינוס של צה"ל, או למקומות אחרים בעיר. אז ההתמקדות פה, והיה הרבה מאוד גרילה, עם מעברים בין הבתים, מנהרות, מה שמאוד הקשה על כיבוש המחנה הזה, מחנה שנחשב מאוד צפוף. ופה, כאן עיקר הלחימה. וממש שלשום פורסם על כך שבשבועות האחרונים, חוסלו פה 200 מחבלים, לא הוספתי את זה לפה, כי זה בשבועות האחרונים, אז כנראה חלק מתוך זה גם חלק מה-200 האלה של תל סולטן. אבל בשבועות האחרונים, ספציפית פה, 200 מחבלים שחוסלו, הפעילות פה לא נגמרה. היא עדיין 401 והנחל מתמקדים פה. והיו 2 חללים, אחד מחטיבה 401 ב-22 באוגוסט, ואחד ב-27 באוגוסט, שניהם מאוד מאוד צעירים, סדירניקים, שניהם נפלו בקרב, לא נאמר איפה, אבל במרחב רפיח. יכול להיות בתל סולטן, בקרב הזה. ב-20 באוגוסט, שר ביטחון גלנט הצהיר שחטיבת רפיח הוכרעה, והושמדו 150 מנהרות מתחת לציר פילדלפי. כלומר, רובן של המנהרות כבר הושמדו. יש פה תהליך, התקדמות מאוד טוב. ונכון ל-15 באוגוסט, גדוד 605 לצד יעלום, השמידו הם בעצמם 50 מנהרות, ב-21 באוגוסט עוד מנהרה באורך 700 מטרים, ב-23 באוגוסט עוד מנהרה באורך קילומטר, כלומר התהליך הזה נמשך, הפעילות הזאת במרחב של רפיח, לאתר כל מנהרה וכל תשתית טרור עד שזה יהיה 100% השמדה. וביולי, אחד המח"טים במרחב רפיח, בראיון עיתונאי, אמר שלהערכתו ייקח באמצע יולי, זה היה בין חודשיים ל4 חודשים להשמיד את כל המנהרות. כלומר, אמצע ספטמבר עד אמצע נובמבר לכל היותר. אז פחות או יותר ייקח עוד לכל היותר חודשיים ושבוע מהיום, חודשיים ו8 ימים מהיום, זה היה ב-15 ביולי, חודשיים ו8 ימים מהיום, כדי להשמיד הכל. וזה נראה לפי הקצב, לפי ההצהרות, לפי התמונות לוויין, שיכול להיות שאפילו קצת לפני. אבל לצורך ביטחון נאמר עד אמצע נובמבר, כדי שלא תהיה אפילו מנהרה אחת. וכך הרבה מאוד פעילות של השמדת תשתיות טרור, ב8 באוגוסט גדוד הנדסה 605,
השמיד בורות שיגור 230 מטרים ממאגר הדלק הגדול ביותר ברצועה ליד ציר פילדלפי, משהו שאי אפשר להפציץ אותו מהאוויר, בטח לא כשהייתה עוד אוכלוסייה, כי זה היה גורם ל10,000 למות, וזה היה כמו ניצחון תקשורתי עבור חמאס, וכל אלה היו זוכים להיות שהידים. ונכון ל-27 באוגוסט יש תהליך של סלילת, וזו תמונה, למשל זה על ציר פילדלפי. הכביש הזה שנסלל, דרך אספלט. כל קו הבתים, אני אלך חזרה עוד פעם אחורה, כל קו הבתים, לפי תמונות שאני ראיתי, הכל הושמד, הכל כבר שותח 800 מטרים מהגדר ועוד פנימה, ובחלקים מסוימים זה עוד כמה מאות מטרים פנימה ששותח, או שיש דילול, כמה מבנים בודדים שנשארו במרחב. הרבה מאוד במרכאות מגרשים מסביב. אז יש באמת את הסלילת דרך הזאת, זה כנראה כבר על חצי מהציר שנסלל. יכול להיות שעוד איזה שבוע, שבועיים, ציר פילדלפי יהיה כבר כביש, על כל הדרך. וכחלק מהמשא ומתן, אמורים גם לעסקת חטופים, וגם עם מצרים שמעורבת פה, רמטכ"ל הצבא המצרי לפני יומיים בצד שלהם בגדר, בציר, אמורים להיות 8 מגדלי תצפית. כלומר, הציר עצמו 8 מגדלי תצפית, כנראה גם איזה מוצב או 2 לאורך הדרך, כי זה 12.6 קילומטרים, בהרבה מאוד מקרים מפורסם 14 קילומטרים, אבל כשאני עושה בגוגל זה תמיד יוצא לי 12.6 קילומטרים של הציר עצמו. אז 8 מגדלים, כנראה לפחות מוצב אחד, הדרך הזאת, אזור חיץ, שצה"ל מכין את עצמו לשהות קבועה. כנראה גם איזו תעלה, כמו שהמצרים בנו לצד שלהם, 2 תעלות, גם תעלה בצד הישראלי, כדי להציף אותה במים. זה יהיה מושלם אם זה יהיה, חזרה אחורה, זה יהיה מושלם אם זה יהיה כמה מגדלים, כביש, כל מה ששותח, ופה תעלה, שגם בלאו הכי שום ערבי לא יוכל להתקרב, כי הוא יגיע לאיזה נחל או נהר חדש, ובדרך הזאת כל מנהרה פשוט תוצף לפני שמתחילים לחפור אותה. ב-27 באוגוסט חולץ חטוף בחיים מנהרה בדרום הרצועה, יותר נכון, החטוף הבדואי שמחבלי חמאס החליטו לא לרצוח ולהשאיר אותו שם, וכשהגיע הכוח, אוגדה 162, ויחד עם שייטת 13, פשוט מצאו אותו בחיים. יום לאחר מכן חולצה גופת לוחם בן 25, שנפל בקרב ביום הטבח בעצם, כשהוא היה שם בשביל להגן על התושבים, וגופתו נקברה והיא נמצאה בחולצה. וב-31 באוגוסט, כשהכוח היה מאוד קרוב לאחת המנהרות, באזור הזה ברפיח בעצם, כשהכוח היה מאוד קרוב לאחת המנהרות, המחבלים החליטו, בעקבות אירועי סירת של אבו עוביידה, לרצוח את 6 החטופים, וברחו. ויומיים 3 לאחר מכן, הכוח נכנס פנימה, וחילץ את הגופות. ולפי התמונות שפורסמו, זה הפיר מנהרה היה ממה שנראה כמו חדר ילדים, עם הציורים של מיקי מאוס וכל מיני דמויות דיסני מסביב. ומניין החטופים ירד ל-101 ברצועה. וב-29 באוגוסט, זה היה יום חמישי, יומיים לפני המקרה הזה, מתוך 8 חברי הקבינט המדיני-ביטחוני, קבינט המלחמה כבר לא קיים מאז פרישתו של גנץ, מתוך 8 חברים, 6 בעד, 1 נגד ו1 נמנע. על לא לסגת מציר פילדלפי כחלק מעסקה. השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר החליט להימנע, כי מבחינתו זה לא היה מספיק לצד השני, מספיק קיצוני כביכול, שכחלק רגע נסביר את זה. מה זו הייתה ההחלטה הזו? ההחלטה הייתה שבמהלך עסקת חטופים מורכבת מ3 שלבים. השלב הראשון עד 6 שבועות, וזה משהו שהוסכם במועצת הביטחון של האו"ם. השלב הראשון עוד ב10 ביוני, עוד 6 שבועות, במהלך ה6 שבועות האלו ישוחררו כמות מסוימת של חטופים, זה עדיין הדיונים, ישראל רוצה לפחות 30 חטופים בחיים, וכל עוד לא נכנסים מעבר ל6 שבועות לשלב השני, אפשר לחזור ללחימה. וישראל מצהירה השכם והערב להשמיד את חמאס, כלומר כן לחזור ללחימה בסופו של דבר, פשוט רוצה למקסם את מספר החטופים שיוצאים. אין סיבה
חוץ משחרור חטופים, אין שום סיבה לישראל להיכנס להפסקת אש. וחמאס מקווה להאריך את ההפסקת אש. אם נכנסים לשלב השני, שנמשך שנה, זהו. בערבות של ארצות הברית, מצרים וקטר, ההפסקת אש תימשך. זאת אומרת, ההפסקת אש קבועה בסיום המלחמה. ברגע שנכנסים בשלב השלישי זה כבר שיקום הרצועה, במהלך השלב השני צה"ל אמור לסגת, חלק מהפסקת אש, השלב הראשון, השני, בשלישי כבר בכלל אין צה"ל ברצועה, יש נסיגה הדרגתית. וחמאס דורש את נסיגת צה"ל גם מציר בארי וגם מציר פילדלפי. לאט לאט עם הלחץ הצבאי, עם המשא ומתן, הוא ויתר על הציר עצמו, הוא ויתר על נכונות של ישראל, או על מחויבות אמריקאית, למשל בהתחלה הוא דרש מחויבות אמריקאית, שהשלב הראשון יימשך לתוך השני. שזאת תהיה הפסקת אש קבועה, הוא גם ויתר על זה. כלומר, עכשיו על הפרק זאת לא הפסקת אש קבועה. על מה שהוא דורש עכשיו שתי נקודות המחלוקת, זה שחרור כמה אלפי אסירים, אני אמור לדבר על זה אחר כך, אבל כמה אלפי אסירים ביטחוניים, ועוד נקודה היא נסיגה של צה"ל מציר פילדלפי. החלטת הקבינט אמרה, או לפחות הדיון, ההצבעה הייתה על האם לסגת או לא לסגת מציר פילדלפי, במהלך השלב הראשון של הפסקת האש. ואם אנחנו נסוגים מציר פילדלפי, זה בהדרגה, רק אם אנחנו נכנסים לשלב השני. אבל ישראל לא מתכוונת להיכנס לשלב השני. אז זו פשוט הצהרה עקרונית, שאנחנו ניסוג מציר פילדלפי, כדי להוריד לחץ בעיקר מצרי, בנוגע להסכמה והתמיכה בהפסקת אש לשחרור חטופים. שאנחנו נסוג רק בשלב השני. זו הייתה הסיבה למה איתמר בן גביר החליט להימנע, כי גם בשלב השני אנחנו לא נסוג, וכל השאר הצביעו בעד להישאר בהחלטה הזאת בציר פילדלפי גם ב6 שבועות, וזה חשוב להישאר בעיקר כדי להשלים את השמדת המנהרות, אבל גלנט התנגד, כי מבחינתו, לפחות מה שהוא אומר, תוך שעות ניסוג, נקבל 30 חטופים, בלאו הכי רוב רובן של המנהרות הושמדו, גם מהצד המצרי, רוב הפירים הושמדו בפעילות של צבא מצרים לאורך שנים, הסיכוי להבריח חטופים החוצה הוא מאוד מאוד נמוך, וגם אם כן זה פשוט היה קורה בין אוקטובר למאי, זה לא משהו שהוא אומר, זה משהו שאני עכשיו מוסיף ומפרש על הדברים, להבריח חטופים החוצה יכל לי כבר להיות אז, ומה שהחמאס יבריח כאמל"ח הוא מאוד מינימלי. אז צבאית אין בעיה עם לסגת כדי לשחרר חטופים ולהקל על עצמנו במקומות אחרים. ואני גם מקדים את המאוחר. זה מאוחר יותר עם נתניהו בהצהרת התקשורת הישראלית והזרה. אני מדבר על כך שעיקר ההתנגדות היא לא יכולת צבאית. יש את היכולת הצבאית לכבוש מהר בחזרה. זה מדינית שישראל לא תוכל. שהסיכון שיהיה איזה לחץ בינלאומי על ישראל, שאם אנחנו ניכנס להפסקת אש, יכול להיות שהיא תהיה קבועה. יכול להיות שפתאום ארצות הברית תשנה את דעתה או משהו שיקרה, ואז לא נוכל לחזור לכבוש את ציר פילדלפי, ועדיף להתעקש ולכבוש אותו, וליצור באמת את הנוכחות הקבועה. אז זה לגבי החלטת הקבינט, ואז ביום ראשון, אחרי הרצח הזה ביום שבת, כינוס מחודש, הריב שהיה בין גלנט, ממש מחלוקת חריפה, בין ראש הממשלה לשר הביטחון, סביב הנושא הזה, ואיך שזה פרץ ציבורית בשבוע האחרון. זה לגבי מרחב רפיח, שאריות התנגדות, המשך חיסול כמו בצפון הרצועה, גם פה, עוד יש פה מחבלים, חללי אל-אקצא, אם אני זוכר נכון, אתמול שלשום תקפו, היום היו 2 פלגי טרור שתקפו במרגמות, זה עוד נמשך, יש עוד פעילות. מפה נעבור, דבר מאוד חשוב, ההכנות לכיבוש הצבאי. המלחמה לא תיגמר בזמן הקרוב. זה נתניהו מאוד קיווה, כמו שהוא, גם הוא הצהיר את זה לאחרונה עוד פעם, לתקשורת הזרה ב4 בספטמבר, במענה לשאלה של עיתונאית RT, של רוסיה היום, שהוא מאוד מקווה לקניית חמאס, ושהם יצאו לגלות. זאת התוצאה הכי טובה לישראל, אבל זה לא נראה שחמאס מתכוון, כל עוד יש לו החזקת חטופים, וכניסת סיוע הומניטרי, וזה לא באמת משנה לו, בגלל הסבר והשועדה והעצומות וכל מיני ערכים כאלו ואחרים של חמאס, זה לא משנה לו כמה נהרגים וסובלים. אז הסבירות פה לקנייה היא לא אפסית, יש את הסבירות
בתנאים הנכונים זה אפשרי. ושהם יצאו לגלות, לטורקיה, לעיראק, לקטר, לאיראן, לכל מקום שיקבל אותם. אז יש הכנה לכיבוש צבאי למערכה מאוד ארוכה, ארוכה של שנים קדימה. מצד אחד, היקף מטחי הרקטות מאוד הצטמצם, ואפשר לראות מטחים במרכז, פה זה לא מרכז הארץ, זה מרכז העוטף. צפון העוטף, מרכז העוטף, דרום העוטף. הרוב היה למרכז העוטף, רוב מטחי הרקטות, זה לא מספר רקטות, זה מספר מטחים. ולא הכללתי פה, אני אף פעם לא מוסיף פה פצצות מרגמה, רק מטחי רקטות. 2 מטחים לצפון העוטף, 13 מטחים למרכז העוטף, ממרכז הרצועה, כי שם בעיקר את הקרב, בין ח'אן יונס לדיר אל-בלח, 3 לדרום העוטף, 1 לשפלה, ו2 מטחים לגוש דן. זה עוד קיים, אבל זה מאוד הצטמצם. ויש עוד פעילות לעשות. ב-28 באוגוסט, תת אלוף שיוצא מתאם פעולות הממשלה בשטחים, אלעד גורן, מונה מה זה לא השם, אבל במרכאות קצין עזה ראשי, או קצין הכיבוש הצבאי. וזה עומד להיות תפקיד קבוע, זה לא פעולה כזו או אחרת. זה עכשיו, כמו שיש את מתאם פעולות הממשלה בשטחים ביהודה ושומרון, ככה זה יהיה ברצועת עזה. והיה טקס החלפת מפקד אוגדת עזה, במקום בבסיס רעים, במרכז העוטף של האוגדה, על החטיבות הצפוניות, המרחביות הצפוניות והדרומיות. הפעם הטקס היה בתוך הרצועה. ופה זה הטקס ההחלפה, שברק חירם, שהוא התת אלוף החדש, שלפני כן היה מפקד אוגדה 99, שנלחמה ברצועת עזה, והיא תפסה את ציר בארי במשך כמה חודשים לפני ש-252 החליפה אותה. הטקס היה פה בפנים. עכשיו השאלה, למה פה בפנים? כי זה צעד סמלי שאוגדת עזה היא עכשיו לא רק העוטף. אוגדת עזה היא רצועת עזה, היא בפנים. וזה אפשרי מאוד שעוד לא הגענו לשם, אבל בואו נאמר תהיה הפסקת אש, או לא תהיה הפסקת אש, אבל שנסלל בציר פילדלפי את הכביש האספלט, מגדלי תצפית והכל, שיש שם אפילו חתמר פילדלפי, חטיבה מרחבית עם איזו חטיבה קבועה שתשב שם ותחזיק את המקום. אולי, או גם אם לא חטיבה סדירה אחת, אבל כמה גדודי סדיר עם שריון ביחד והנדסה ביחד. יכול להיות שבציר בארי פתאום יהיה איזה חתמר נצרים, וכל הזמן פעילות פנימית. כלומר, זה טקס סמלי שאוגדת עזה היא במרכאות כפולה, היא גם בעוטף וגם בתוך הרצועה. מכינים את עצמנו, זה לצד זה שנים רבות קדימה, ברצועת עזה. זה תהליך ביור טרור, שיקום ארוך מאוד ומסובך מאוד. ובמקום מסוים מסובך יותר ממה שהיה או יש ביהודה ושומרון. ב-1 בספטמבר החל תהליך חיסון האוכלוסייה נגד פוליו, כי אחרי שהתגלו כמה מקרים של פוליו, פה זה יכלה להיות הזדמנות לכמה מאות אלפים שמתים שם משותקים, איזה משבר הומניטרי ברצועת עזה, אבל בשביל ישראל זאת בעיה בינלאומית מאוד גדולה, ולחץ אמריקאי ומשיכת התמיכה האמריקאית, אז ישראל הייתה חייבת לקבל את זה, ויש הפסקת אש לא רשמית בימים האחרונים, או לפחות מיום ראשון, מיעוט פעולות, למרות שבשבוע האחרון כן חוסלו 100 מחבלים ברצועה. עדיין מיעוט פעולות ברצועה עצמה, עד יום שני, 9 בספטמבר, שנגמר מבצע החיסון, ויכול להיות שמיום שלישי נחזור לקרבות בקצב גדול יותר. לפי הצהרות גם של נתניהו, וגם של השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר, חבר קבינט המדיני-ביטחוני, רק בשלב השני, שצה"ל לא ייסוג מציר פילדלפי, ולפי ההצהרות שלהם, מה שנתניהו אמר לתקשורת הזרה, ומה שדרמר אמר בריאיון לעיתון בלומברג האמריקאי, רק אם יש כוח חלופי, שהוא מוכח, שהוא יכול למנוע, כוח חלופי זה יכול להיות איזה כוח שמירת שלום של האום, עם חיילים סעודים, ממרוקו, מירדן, מכל מקום אחר, שישב שם במקום צה"ל, והוא יוכיח שהוא ימנע את ההברחות. דבר שסביר שלא יקרה, כי אף אחד מהם לא ירצה הרוגים. מוחמד בן סלמן לא יהיה מוכן להסתכן בזה שעכשיו 4 מהחיילים שלו נהרגו מאיזה טיל נ"ט בהאשמה שהם תומכים בכיבוש הציוני. הם לא יכלו לעשות את זה. וגם מדינות אחרות, כמו ליצור איזה כוח יוניפל בדרום לבנון, פה כשחמאס יתקוף אותם זה בעייתי. אז
להוסיף את זה, לומר את זה, אנחנו מוכנים לסגת, אם זה יקרה, בידיעה שזה לא יקרה, כדי שצה"ל יוכל להישאר בציר פילדלפי. וב-4 בספטמבר פורסם שנתניהו מורה לצבא להיות מוכנים, והוא גם אמר את זה יומיים לפני, הוא רמז לזה יומיים לפני כן בהצהרה לתקשורת הישראלית. אז ב-4 בספטמבר מורה לצבא להיות מוכנים לחלק בעצמם את המזון, או ליצור איזה משהו בעצמם את המזון. ולמה זה כל כך חשוב? בגלל שחלק מהשליטה של חמאס היא על האזרחים, והיכולת שלהם לקבל מרות מהאזרחים, חוץ מהוצאות להורג ולהכות את כולם, לקבל איזושהי תמיכה מהאוכלוסייה או שליטה על האוכלוסייה, זה שהם מחלקים את המזון. וככה הם יכולים גם לגייס אנשים מהאוכלוסייה, לגייס משפחות מחמולות כאלו ואחרות לפי המזון שהם מעניקים. זה נותן להם איזושהי שליטה כלשהי. וכדי לפחות לשמוט מהם את הקרקע לאט לאט, זה שישירות לחלק אל האוכלוסייה את המזון, במקום דרך חמאס. למרות שכנראה גם אם בן אדם יקבל איזו קופסה למשפחה, הוא ייכנס מעבר לטווח הראייה של החיילים, פנימה לתוך שכונה, לפחות את חלקם, כנופיות חמאס, או כל מיני בריונים של חמאס, או של הג'יהאד, יוכלו לתפוס אותם. אבל זה עדיין משהו. עכשיו, זה קצת מסוכן, בלשון המעטה הדבר הזה. כי מה זה אומר? נניח לצורך העניין, לדוגמה, נאמר, פתאום במחנה מרזי, פתאום בבלוק הזה, בלוק 2232, נכנסים לפה, באיזו שיירה הומניטרית, כטב"ם של צה"ל, צלפים בצדדים, אולי אפילו ממש חיילים עצמם, עם ככה כמה זאבים, כלומר הרכב זאב או נגמשים, מגיעים לפה, יוצרים שטח כינוס, תור ארוך של ערבים שעומדים מרחק אחד מהשני, מורכב צלפים בכל פינה, מתקרבים, פה חייל, פה איזה עובד הומניטרי, ונותנים אחד אחד, עם חותמת, אחד אחד. זה תהליך שהמראה הזה, גם תקשורתית, הוא קצת בעייתי, מבחינת הלחץ החיצוני, זה משהו שאל ג'זירה מאוד יחגגו עליו, אבל יוצא פה בעיה, כי אז בתוך העמולה הזאת, מחבל מתאבד מאוד קרוב ללוחם צה"ל, פתאום מחבל מתאבד, פתאום מישהו תוקף, פתאום מישהו עם סכין, אז פה זה מה לעשות עם זה, אבל זה השלב הראשון של מעבר לכיבוש צבאי. מה זה אומר הכיבוש הצבאי הזה? זה אומר אדון אלעד גורן אמור להיות אחראי על כל המעברים בניהול. מה נכנס, מה יוצא. רוב ההברחות שהיו דרך גבול עזה, רצועת עזה וסיני, לא היו דרך התעלות, המנהרות, סליחה. הם היו דרך מעבר רפיח. מעבר רפיח חייב להיות אך ורק תחת שליטה ישראלית. כדי שלא יהיה שום שוטר או חייל מצרי שלא אכפת לו, או אפילו שמח על זה שהם מתחמשים נגד היהודים, או מקבל שוחד, או באיזשהו תיאום עם אנשי חמאס, פה שזה אך ורק כוחות הביטחון הישראלים, אז, ושהוא יהיה אחראי על יציאת, אישור לתושבים, יציאה, לא יציאה, דברים של כיבוש צבאי, על חלוקת המזון, על שיקום תשתיות, על אישורי העבודה, לאט לאט לשמות חלקים מהאוכלוסייה, ובתהליך מאוד ארוך, תוך כדי שיש מבצעים צבאיים, נקודתיים, ועם הזמן זה אמור להיות איזה מבצע פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות, פעם בחודש, ככל שהטרור יורד, וככל שהאוכלוסייה מפוזרת. ובנייה של מנהל חדש. מה שנתניהו אמר ב-4 בספטמבר בתקשורת הזרה, דמיליטריזציה של רצועת עזה. תהליך מאוד ארוך של הכיבוש הצבאי, שילוב של צבא במקום שפועל, שיטור, חלוקת מזון, ניהול מעברים, שיקום תשתיות, פיזור אוכלוסייה במקומות מסוימים, הגנה על לויאליסטים במרכאות, או לא במרכאות, לויאליסטים וכאלה, ואופורטוניסטים שישתפו פעולה עם צה"ל, זה ייקח שנים. גם אם התקווה של נתניהו, כמו שאמר בקונגרס, או לדן סינור, עיתונאי, ב-13 במאי, שהתראיין אצלו, יהודי אמריקאי, שהם יצאו לגלות, אצל דן סינור אמר יצאו לגלות, אבל גם על קנייה ובקונגרס על קנייה, גם אם תהיה קנייה, גם אם כמה אלפים יצאו לגלות, עדיין האידיאולוגיה, עדיין זו האוכלוסייה עצמה. המלחמה היא לא רק נגד חמאס, אנחנו לא נגדכם, התושבים, זה גם נגד התושבים, גם הערבים עצמם, שהם חיו על ברכי האידיאולוגיה הזאת, חלקים מהם יתגייסו לזה מחדש, תמיד יש שם איזה משהו כזה. גם כמו שעכשיו ביהודה ושומרון, לדכא את הטרור ביהודה ושומרון, זה לא רק
לחסל את המחבל הזה או אחר, יש תמיכה באוכלוסייה, יש אהדה כלפי הדבר הזה, זו דרך של בן אדם לבנות את עצמו בחיים, אפשר לומר, אבל תכף ניגע לזה. בגזרת איו"ש יש 32 הרוגים וחללים, 5 מהם בחודש האחרון. אחד מהם נפל בג'נין, בן 20 מחטיבת ביסלח שנהרג בקרב, בחלק ממבצע מחנות קיץ. בצומת תרקומיה 3 שוטרים שנרצחו על ידי מחבל מכפר עידנה, שאחרי זה הוא חוסל בחברון. ועוד אחד בצפון בקעת הירדן, פיגוע ירי בציר תנועה, בן 23, שזה עתה השתחרר, ממש כמה ימים אחרי שהוא השתחרר מהצבא, והיה, אם אני זוכר נכון, מיחידת מגלן. אז היו 5 הרוגים בחודש האחרון. מתחילת המלחמה, בגזרת איו"ש, חוסלו 691 מחבלים, 86 מהם חוסלו בחודש הזה. מתחילת המלחמה סך הכל 5,700 ערבים נפצעו, אבל רבים מהם בהפרות סדר, לא דווקא חילופי אש. ב-11 באוגוסט, הפיגוע הירי שאותו בן 23 נרצח בצפון הבקעה, ב-31 באוגוסט נפילת הלוחם של הביסלח, מחטיבת ביסלח, ב-1 בספטמבר צומת תרקומיה, 3 שוטרים שנרצחו. עכשיו, יהודה ושומרון תמיד הייתה בה באיזו פעילות כלשהי מתחילת המלחמה, ברמה כזו או אחרת, ניסיונות, הפעלת מטעני חבלה, הטמנת מטענים בצירים, פיגועי ירי, בקת"בים, גם עם אירועים פח"עים, של לרגום יהודים באבנים ברכבים, בצירים, כל פעם שרכב יהודי מאחת ההתיישבויות עובר ליד כפר ערבי כלשהו. אבל מה שקרה שב-18 באוגוסט היה פיגוע התאבדות, הוא היה כושל. כי אותו מחבל ערבי בן 30 משכם התפוצץ מוקדם מדי. יכול להיות תקלה טכנית. לפני שהוא הגיע למקום הומי אדם. אזרח נפצע באורח בינוני. זה יכול להיות גם 50 נרצחים עוד 100 פצועים, אם הוא היה מגיע למקום הומי אדם שהוא תכנן להגיע אליו. זה היה ניסיון פיגוע התאבדות ראשון מאז 2008. בחמאס, כמה ראשי חמאס, גם בהם חאלד משעל, איימו שהם יחזרו לפיגועי התאבדות. וזה משנה את התמונה. בגלל שמרצועת עזה, איום הרקטות הולך ופוחת. ואיראן לא רוצה לאבד את רצועת עזה, היא תומכת בחמאס בדרישות המקסימליסטיות שלו, בתקווה להתקפה האיראנית, לא לאבד את המנוף לחץ הזה, אבל הם מאבדים את מנוף הלחץ הזה. נכון שזה ייקח עוד שנים לבאר, אבל האיום דרך רצועת עזה, כמו שעל ישראל עד 7 באוקטובר 23, לשיגור מטחי רקטות, האיום הזה כבר, הוא נעלם. אין יותר את האיום הזה. לשגר רקטה למרכז הארץ הפך להיות פרויקט מאוד מסוכן. יש טפטופי רקטות לעוטף, שזאת בעיה, אבל בהשוואה למה שזה היה, זה מאוד נעלם. ואיראן לא רוצה לאבד את זה. חמאס עצמו, אמרתי כמה פעמים בסרטונים, חמאס נולד ברצועת עזה, הוא לא ימות ברצועת עזה. גם אם חמאס יבואר מהרצועה, שרידה וימצאו מקום אחר לשקם את עצמם. ומנסים גם ביהודה ושומרון. והפיגוע הזה הראה גם לישראל וגם עם ההצהרות שלהם, שאי אפשר, עכשיו חובה לעשות עם זה משהו. כי לאורך השנים האחרונות, בהכוונת 2 יחידות איראניות, איראן בנתה רשת של מעבדות. זה לא ישירות איראן, המחבלים, אבל בהכוונה שלהם, תמיכה שלהם, הכוונה שלהם גם איך לייצר מדשן, מהחומר החקלאי, שאפשר לקנות בחנויות אזרחיות רגילות, איך לייצר מטענים. זו הפכה להיות בעיה ענקית. והניסיון לפיגוע התאבדות, הראה שזה כבר לא רק המתיישבים, 500,000 המתיישבים שמאוימים על הצירים, זה יכול להגיע עכשיו פיגועים גדולים במרכז הארץ. וכאן זה הקו האדום של ישראל. לנסות לתקוף את מרכז הארץ, זה מה שגורם לישראל לצאת באמת בהתקפה. היה גם ניסיון פיגוע מטען נגד אוטובוס בגוש עציון ב-25 באוגוסט, ובאותו היום היה פיגוע דריסה, ששני לוחמים, אני זוכר נכון, נפצעו, ושני המחבלים חוסלו. בלילה 30-31 באוגוסט, ניסיון פיגוע התאבדות, פיגוע תופת, כפול. כפר טובס הוא אחד המקומות המרכזיים בלנסות לייצר רכבי תופת. בין אם זה בתא המטען או מתחת לרכב או בין המושבים, כדי לנסות לעבור כמה שיותר מחסומים ללא בעיה. אז להטמיע את המטענים בפנים, אם אדם יכול על עצמו 20-30 קילו, תלוי בכושר גופני שלו, 40 קילו של חומר נפץ, או עוד כמה שאפשר לראות את החומר נפץ, ברכב זה גם יכול להיות די בקלות 200 קילו, 300 קילו של חומר נפץ.
ואז הפיגוע הרבה יותר משמעותי. זה מה שהופך פיגועי תופת לכל כך קטלניים. אז בליל ה-30-31 באוגוסט, שני מחבלים, חללי אל-אקצא דווקא, מחללי אל-אקצא וחמאס, יצאו לאזור של גוש עציון, אבל אחד מהם שהיה בתחנת דלק של צומת גוש עציון, הייתה לו תקלה טכנית. אחרת, יכול להיות, ועוד בתחנת דלק, זה היה נגרם בעשרות הרוגים ופצועים, תלוי כמה אנשים היו שם. הוא חוסל, אפשר בסרטון שם לראות שהלוחמים מאוד התמהמהו אם לראות בו או לא, מחשש שיתבעו או שהם יהיו תחת איזו בעיה משפטית, הם פשוט כביכול ירצחו אותו, יחסלו אותו במקום. ובאחד היישובים שהמחבל שם פרץ את המחסום, ואחרי זה הסייר ביטחון שם יצא במרדף אחריו, התנגש בו, ירה, חיסל אותו, אבל המטען התפוצץ, הוא נפצע. אבל הוא הצליח לחסל את המחבל. והיה עוד ניסיון ממש ליד חלמיש, בבנימין, לעוד פיגוע תופת. כלומר 3 ניסיונות כאלו. וזאת בעיה מאוד גדולה, גם פיגועי מטענים, גם פיגועי תופת, גם פיגועי התאבדות, אם הם יחזרו לזה, וצה"ל חייב לעשות עם זה משהו. כי לתת להם את הזמן בתוך המחנות, בתוך הערים, בתוך הכפרים, אם נותנים להם מספיק זמן ומספיק וקום, הם ייצרו משהו. הם ייצרו מטענים וייצרו חומרי נפץ. וייצאו בפיגועים האלו ובהתקפות האלו. אז חובה כל פעם להיכנס ולכסח את הדשא. וכל פעם להיכנס ולפרק את ההתארגנות הזאת. ובמבצע מחנות קיץ יוצא לפועל ב-28 באוגוסט, הוא נמשך גם עד עכשיו, למרות ששלשום הכוח יצא מג'נין, אבל הוא אמור לחזור לג'נין. מתמקד בצפון השומרון, מתמקד בטול כרם ונור א-שמס, ומחנה נור א-שמס, ג'נין ומחנה ג'נין, יחד עם כל מיני כפרים מסביב, וטובס ומחנה פרעה סמוך לו, וגם באזור של שכם עם מחנה בלטה, שהוא גם הוא מחנה פליטים, עם התקפות כטב"מים, וההתמקדות בעיקר פה, באזור הזה. ויוצאים עד כה, זה נכון לשלשום, 39 מחבלים חוסלו, כנראה זה כבר עבר את ה-40, בהם מפקד גדוד טול כרם של הג'יהאד, מי שמכונה אבו שוג'ה, שהיה מאוד מפורסם, וממש בימים האחרונים, מפקד ההתארגנות של חמאס בג'נין. כטב"מים חיסלו לפחות 20 מתוך ה-39 האלו. שלראות כמה זה חשוב, ההתקפות כטב"מים, כי הם נמצאים בתוך המחנה, המקום צפוף, שלוחמי ישראל צריכים לפתוח את הצירים, להיכנס מכל פינה. הייתה פעילות מסיבית של דחפורים לחיסוף השטח, ובכל מקום נמצאו עשרות מטענים בכל מקום. להראות שעכשיו, אם נזכרים איך זה היה לפני עשור, למשל, בפעילות בט"ש או פעילות מבצעית, בבנימין או במקומות שונים ביהודה ושומרון, זה לא היה ככה בכלל. בין אם זה לנהוג בזאב או אביר ממוגן, מישהו כתב באחת התגובות שאין יותר אבירים ממוגנים, אבל בין אם זה היה בזאב או באביר ממוגן, האיום היה אבנים, בקטבים, חסימות ציר, וחסימות ציר זה רפסודות, עושים פה צ'ק פוינט, חבורה של ערבים מהר חוסמים חלק מהמקום, באחד הצירים, מתקרבים, מתחיל הפסד. אז צריך לצאת מהרכב, רינגו, רימוני גז, הלם, כל מה שהיה, ולפנות את הציר ולהמשיך לנסוע, ואם מצליחים לעצור מישהו. יכול להיות בצ'ק פוינטים או מחסומים דקירה, אבל אני אישית לא זוכר שום דבר שקשור למטענים. וזה הפך להיות חתיכת איום. והיה את הנהג בט"ש מפרדס חנה, בן 22, שנהרג בטול כרם עם מטען. אם אני זוכר נכון, זה היה ב-27 ביוני. וזה פשוט השתנה. ובמבצע הזה, היה אפשר לראות את זה בכל אחד מהמחנות, עשרות מטענים, גם אם רק 20 מטענים, מטען בפני עצמו הוא חומר רב נפץ. זאב שעולה מעל מטען, זהו, למרות שזאב אמור להיות רכב מאוד חזק, לנשק קל, לבקבוקי תבערה, לא למטען מתחתיו. וזה מראה על כמה שלהיכנס למחנה הוא כבר בלתי אפשרי. כלומר, מה שהמחבלים עושים זה כמו לבנות ביצורים במחנות עצמם. הם צוברים הרבה מאוד נשק שמוברח עליהם מסוריה, או דרך מדבר אנבר. תכף גם ניגע על משהו שקרה רק אתמול, שהוא בעייתי לישראל, הסכם בין ארצות הברית לעיראק, לנסיגה אמריקאית.
דרך מדבר אנבר בעיראק ודרך סוריה לירדן, עם כל מיני בדואים שפשוט מבריחים דרך הוודיות, בכמות האמל"ח שתופסים זה לא קלשניקובים, זה M16. אפשר לראות כמה הם מאורגנים, ובכל עיר, בכל מחנה, בפינות השונות, מצלמות, מתענים, כדי שפשוט כוח רגיל לסתם מעצר, סתם מיפוי של המקום, תצלומים של נערים שיכול להיות שהם זורקים אבנים, או מיידים אבנים, סליחה, זה פשוט לא יהיה אפשרי. המקום מבוצר במטענים, כדי להיכנס צריך דחפורים, כדי להיכנס, וגם בין הסמטאות הם רצים, יש להם את המצלמות, ויש להם מרכזי חמ"לים, פיקוד ושליטה. אז צריך הרבה מאוד כטב"מים. איפה זה היה? לפחות, לא כתבתי פה 20, אבל לפחות ש20 חוסלו בהתקפות כטב"מים. זה משהו פורסם בדוברות צה"ל לפני יומיים או 3. לפחות 20 שחוסלו בהתקפות כטב"מים. כלומר, זה כבר נהיה מבוצר, צריך להיכנס ולפרק את זה כל פעם מחדש, כי אם לא, אם נותנים להם מספיק זמן, ולפי, זה משהו שהוא מאוד נתון במחלוקת, וכשאני אומר את זה, זה יוצר הרבה מאוד כעס, שיש 3 מיליון ערבים ביהודה ושומרון. ופה אני אגיד ככה, אם מישהו מכיר נתון אחר, נתון אובייקטיבי, של כמה ערבים יש ביהודה ושומרון, הוא מוזמן לרשום תגובה, ולשים קישור ישיר לנתון. לא, הוא אמר ככה, לא זה. למשהו שהוא ממלכתי רשמי. כי לפי דוח מבקר המדינה מיולי האחרון לגבי לגזרה יש 3 מיליון ערבים. ועם כזו כמות ערבים, ועם זאת האידיאולוגיה, כשאבו שוג'ה הזה וכל מיני כאלו ואחרים, הם גיבורים מקומיים, בכל מקום קרזות שלהם כשהידים, תמונות שלהם כשהידים, הם הכוכבי רוק של המקום. ברגע שאחד מהם מחוסל, זה מגביר את זה, זה לא נגמר, זה לא ייגמר. זו כבר עניין של אידיאולוגיה. זו דרך של מישהו לקבל אהדה בשכונה שלו, אהדה ברחוב. הוא הגבר של הכפר, הוא הגבר של השכונה, הוא מישהו מיוחד. בשבילם זה מזין את עצמו, וזה לא נגמר, ואין דרך לסיים את זה, חוץ מנגבה, אבל זה פחות אפשרי כרגע. אז זה המצב, ויש את מבצע מחנות קיץ, והוא נמשך, וזה יימשך עוד שנים רבות קדימה, זה לא ייגמר. החיסופים מג'נין לטול כרם, דחפורים, ההרס, תשתיות, אין דרך פשוט להיכנס עם דחפור, ופשוט להתחיל לחשף את השטח, ותוך כדי כטב"מים מסביב, ולאט לאט מעבר בין בית לבית, ולפנות את האוכלוסייה, כמו שהיה בג'נין עכשיו ובטול כרם עכשיו, ומצור על בתי החולים, כדי שהם לא יברחו לתוך בית החולים. זה לא נגמר אף פעם, וב5 בספטמבר, שוב, חטיבת הצנחנים, היא יצאה לרגילה. אני חושב שהיא אמורה לחזור מרגילה עכשיו, אבל היא יצאה לרגילה. וזה משהו שפורסם באופן רשמי, כן? זה שיצאה לרגילה. עכשיו, כשאני אומר את זה, אני לא חושף סוד. היא יצאה לרגילה, וב5 בספטמבר, ממש שלשום, המבצע חזר לטובס וליריחו. לידי כפיר התמקדו בטול כרם, ביסלח בג'נין, והצנחנים התמקדו בטובס. וכפיר עכשיו עוברים עוד פעם לטובס וליריחו, לצד יחידת מצדה של השב"ס. אז זה המצב לגבי גזרת איו"ש. לגבי החזית הצפונית, היו 2 חללים בחודש האחרון. אחד, גשש בדואי שנהרג בחטמ"ר המערבי של אוגדת הגליל, מתקיפת כטב"ם. בהתחלה חשבתי כי היה איזה פרסום מהצד שלהם, שחדירה של צה"ל, אז חשבתי אולי זה היה בהתקלות, אבל מסתבר שזה היה בכטב"ם. וביום של יירוט ההתקפה ביום של יירוט ההתקפה של חיזבאללה, יורד כטב"ם, ובין אם זה היה שברי הכטב"ם או שברי המיירט שנפלו על הספינה, לוחם בן 21 מחיל הים שנהרג כתוצאה מזה. היו 2 חללים בחודש האחרון. מתחילת המלחמה 433 מחבלי חיזבאללה חוסלו, רק 38 בחודש האחרון. וצה"ל התמקד בהרבה מאוד חיסולים ממוקדים. וחיסולים ממוקדים, ועוד פעם אני חוזר על המשפט הזה, חמאס נולד ברצועה, הוא לא ימות ברצועה. ב-21 באוגוסט חוסל בכיר פתח בצידון. פה זו צור, צידון נמצאת פחות או יותר פה. ובלבנון יש מה שנקרא ערבים פלסטינאים בערך 300,000. כאלה שמהלך ערבים שברחו מארץ ישראל המנדטורית ללבנון במחנות משלהם, והם בעבר היו קרקע
לגיוסים לפתח, עוד בימים של מלחמת לבנון הראשונה, מבצע ליטני, בימי ההיסטוריה האלו, ועכשיו הם מקור לגיוס לפלגי טרור ערבים פלסטינאים בהכוונת איראן. וישראל מנסה לסכל את זה, את הבנייה מחדש. איראן מאבדת את רצועת עזה, היא מנסה לבנות יהודה ושומרון, או לערער יציבות בירדן, אבל גם לבנות פלגי טרור נוספים בלבנון ובסוריה. גם בסוריה יש פליטים ערבים פלסטינאים. ב-21 באוגוסט חוסל בכיר של פתח בצידון, אחד מההתארגנויות טרור האלו. ב-26 באוגוסט ניסיון חיסול, הוא לא חוסל, של בכיר חמאס בצידון. ב-28 באוגוסט על כביש ביירות דמשק חוסל בכיר של הג'יהאד, כלומר 3 פלגי טרור. איראן מנסה לבנות מיליציות פלסטינאיות בחזית הצפונית. עכשיו יש יחידה של משמרות המהפכה ויחידה בכוח קודס, שתיהן אחראיות בעיקר על הברחות הנשק דרך סוריה ועיראק לירדן ומשם ליהודה ושומרון, אבל על הדרך, הן עושות את זה גם דרך, למשל, הוא שחוסל מהפתח הוא חלק מהארגון של ההברחות האלו. כלומר, למצוא את האנשי קשר, לרכוש את הנשק, להסוות את הנשק, הרבה מאוד פעמים זה לאו דווקא דרך הנקיקים, במקום הזה, שזה מוברח, כשאומרים לאו דווקא דרך הנקיקים בצורה כמו בסרט אקשן, שמישהו בלילה והוא לבוש והוא מסווה את עצמו בשטח, ויש איזה קלשניקוב או כמה מחסניות, או M16 אקדחים שהוא מנסה להבריח. זה גם יכול להיות דרך גשר אלנבי, דרך המעבר הרשמי, שזה מוסווה בתוך מסעיות, כשזה איש פתח שקשור למנגנוני הביטחון של הרשות, ויש להם יותר השפעה במקום, כחלק מהרשות, בצורה יותר רשמית, כמו שהיה בעבר עם חבר פרלמנט ירדני, שניסה להבריח כמה עשרות אקדחים. אז איראן מחפשת כל דרך להבריח את הנשק, אבל גם לארגן אותם פה ופה, לגייס ערבים פלסטינאים בלבנון, על המצב הכלכלי הקשה של לבנון, בתשלום מאוד מכובד, כחלק מפלגי הטרור, וגם שם להתחיל לייצר רקטות ומערכים שונים, כשאם חיזבאללה לא יירה רקטות, הם יירו. כי אחת הסיבות, למה איראן תמכה ברצועת עזה גם בחמאס, אבל גם בג'יהאד האסלאמי, ולא רק נניח בחמאס, כדי שאם חמאס יחליט ללכת נגד איראן, או לא בדיוק לצאת לאיראן, אז יש לו את הג'יהאד. כמו שאז עם המקרה לפני כמה שנים עם אבו אל-עטה, באי אבו אל-עטה, שחוסל, אז בסוף 2019. אז גם פה, שיהיה את המקרה הזה, אז הם בונים לעצמם גם פה וגם פה. עכשיו, לבנון המצב קשה. ב-17 באוגוסט, הפסקת אספקת החשמל ברשת הארצית במדינה, לפני כן זה רק איזה 4 או 6 שעות ביום. יושב ראש מועצת דרום לבנון דיבר על כך שבמדינה יש 619 הרוגים, 2,000 פצועים, 4,000 מבנים נהרסו כליל, 20,000 נפגעו באופן, מה שכתבתי פה ב-26 באוגוסט זה על מספר המבנים שנהרסו באופן חלקי, זה ההצהרה שלו. 26 באוגוסט זו ההצהרה שלו, 17 באוגוסט נוגע להפסקת חשמל. זה מה שהוא הצהיר עד אותו הרגע, על ההרס בדרום לבנון. אז המדינה חווה בעיה קשה, אבל חיזבאללה ממשיך לתקוף. ב-25 באוגוסט, ממשלת ישראל החליטה שהיא מעריכה את הסיוע המלונאי למפוני העוטף ויישובי הצפון, בהתחלה זה היה עד 31 באוגוסט 24, עד 31 בדצמבר. כלומר, הממשלה מודה בזה, וזה אמור להיות משהו כמו 3.משהו מיליארד ש"ח, שאף אחד לא חוזר הביתה לכל הפחות לפני 1 בינואר 2025. לא בעוטף ולא בצפון. בהתחלה זה היה אמור להיות עד 1 בספטמבר, אז יכול להיות שפתאום יוארך עד 1 במאי 25, או 31 באפריל, או 30 באפריל. אני לא יודע אם אפריל של 25 נגמר ב-30 או 31. אז זה גם חלק מזה. ואז בליל ה-25 באוגוסט, ההתקפת מנע הישראלית, שישראל יצא עכשיו, תכף ניגע בזה, יצא להתקפה הזאת, ולמרות זאת, לאט ובהדרגה עם טפטופים, חיזבאללה חוזר לתקוף בצורה מסיבית, עם מה שהוא ירה לפני כמה ימים ביום אחד, 115 רקטות, והרס בתים, והרס בתי אלמין אפילו, וחודש אוגוסט היה חודש עם הכי הרבה ירי, מתחילת המערכה בחזית הצפונית. עכשיו, הייתה ציפייה מאוד ארוכה, אחרי חיסול של שוקר, ציפייה מאוד ארוכה למכת הנקמה של חיזבאללה על חיסולו.
וחיזבאללה תכנן לשגר. התוכנית של חיזבאללה, מהאזורים האלו, זה מה שצה"ל פרסם, איפה האזורים שהוא מרב ההתקפות של צה"ל עצמו. אפשר לראות שהרוב היה או מדרום לנהר הליטני, או בנהר הליטני לזהרני, בעיקר בדרום לבנון. ומה שקרה זה שלאורך כמה, כנראה חודשים, אולי אפילו שנים, שהם התמיעו בכל מקום אפשרי, בין הוודיות של כל הנחלים השונים, את המשגרים בפנים, לא של פיזית היו מחבלי חיזבאללה בכל אחד מהמשגרים. עם טיימרים, עם שליטה מרחוק, כדי בבת אחת לשגר מאות אם לא אלפי רקטות לצפון הארץ, ובו זמנית כמה עשרות אם לא מאות כטב"מים גם לצפון הארץ וגם למרכז הארץ, כדי להטעות את מערך הגנה האווירי של ישראל, לפגוע ב-11 בסיסים, לפי נסראללה, נסראללה היה לו אחרי זה נאום ניצחון שהם פגעו ב-11 בסיסים מצפון הארץ, ופגעו בעצם בסיס גלילות במרכז הארץ, אבל התוכנית של חיזבאללה, כדי לנקום את מכת הנקמה, ירי מסיבי לצפון, מערך הגנה אווירי, או מנוטרל או בעיקר מרוכז כאן, הם שולחים כטב"מים ופוגעים בבסיס גלילות, ומגיעים איזו, גם אם לא פגיעה אסטרטגית, זו עדיין פגיעה אסטרטגית, אבל גם אם לא עכשיו, הם לא הכריעו את ישראל, אבל לפחות ציבורית, הם יצרו את הפגיעה הזאת. אז אחרי ציפייה מאוד ארוכה למכת נקמה, חיזבאללה תכנן לשגר מאות רקטות לצפון הארץ ועשרות כטב"מים למרכזה. מטרה לשבש בהתקפה הזאת מערך הגנה אווירי ולפגוע בבסיס גלילות. אבל ליתר דיוק זה לא בלילה, זה לפנות בוקר 25 ביולי, אחרי ההתראה בערך ב-4:30 בבוקר, שורים שעוד חצי שעה, בערך 5 בבוקר, חיזבאללה אמור לתקוף, הגיעו התראות, 100 מטוסי קרב תוקפים ומשמידים אלפי רקטות ואלפי קני שיגור. שפה צריך להסביר, קני שיגור יכול להיות משאית אחת עם 30 קנים לשיגור קטיושות או רקטות שונות, אז אם נניח 10 משאיות כאלו שמנו זה כבר 300 קנים. אז אלפי רקטות, אלפי קני שיגור וכטב"מים, אלו ביחד סך הכל רקטות, קנים וכטב"מים, 6,000 עד 7,000 שהושמדו ב-40 מרחבים שונים, וב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 אזורים, בהם כל אחד מהאזורים האלו 40 מרחבים שונים, ש100 מטוסים בתוך זמן קצר השמידו את זה. למרות זאת, למרות מכת המנע הזאת, חיזבאללה עדיין הצליח לשגר 230 רקטות, כלומר כמה הוא מצליח לשגר אלמלא ההתקפה ו20 כטב"מים. ונסראללה נאם בערב על ניצחון, פגענו, עשינו את זה, נקמנו. הוא יכול להוריד את זה מהגב שלו שהוא צריך לעשות את זה. פגענו ב-11 בסיסים, ופגענו במרכז. לפי הצהרה של ישראל, שום בסיס לא נפגע, אותו לוחם בן 21 נהרג כתוצאה מהשברים, בין אם זה השברי המיירט או שברי הכטב"ם, הוא נהרג, מעבר למותו, לא הייתה את הפגיעה הזאת בתוך ישראל, ההתקפה יורתה, ואלמלא התקפת המנע, יכול להיות שהיה נזק מאוד רציני. רוב המשגרים הוטמנו, כמו שאמרתי קודם, לאורך הוודיות, נהר הליטני ואף ליד מוצבי כוח יוניפל, כדי למנוע מראש מישראל לתקוף אותם. אבל ב-2 בספטמבר, בסוכנות ידיעות איראנית בשם תנסים, הם פרסמו שניתוח, בעצם ניתוח מהצד שלהם, שישראל לא תתקוף. לא תצא למכת מנע. עכשיו גם לא הוספתי את זה פה, ואני לא זוכר מה היה התאריך, אבל גם בחודש האחרון, באחת הישיבות, גלנט אמר שתתכוננו למלחמה בעתיד נגד חיזבאללה, שהמלחמה הזאת היא בלתי נמנעת, תהיה מלחמה נגד חיזבאללה, אבל לא עכשיו. כי ישראל ממוקדת גם ברצועת עזה, גם ביהודה ושומרון, גם יש את הלחץ האמריקאי, גם יכול להיות שאין מספיק כוח אדם, זה משהו יש כדי לדעת אם ישראל תתקוף או לא, או אם כדאי לה לתקוף או לא, יש הרבה מידע שהוא לא ידוע. כמו האם ישראל יכולה ליירט את הכטב"מים, האם כמה באמת ייפגעו, האם יש מספיק כוח אדם, כמה יהרגו מפגיעות נ"ט בעת תמרון, יש הרבה מידע שחסר, לכן אי אפשר באמת לתת תשובה לזה. אז ב-2 בספטמבר תנסים מפרסמים שצה"ל לא יעשה את זה, בגלל שהוא מתוח בקצה יכולתיו, גם ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון,
כי הוא מצפה להתקפה שלהם, של איראן, אז אם הוא יתחיל לתקוף וכל מערך ההגנה האווירי יהיה עסוק, אז הם יצטרפו באיזו התקפה מסיבית, כמו מבצע הבטחת אמת של אפריל של איראן, ובעיקר לחץ אמריקאי ופחד של ממשל ביידן, רצון בעצם של הממשל האמריקאי לסיים את המלחמה, ואי רצון להסלמה האזורית. וזה למה לפי דעתם ישראל לא תעשה את מכת המנע. ומה זה אומר? זה אומר שבמשך עוד חודשים רבים קדימה, הם המשיכו ללחוץ מיהודה ושומרון, ללחוץ מהצפון, ללחוץ באיום שלהם להתקפה, תקווה שככל שמתקרבים דווקא למועד ההצבעה בבחירות, אנחנו כבר עמוק בתוך הבחירות האמריקאיות, למועד ההצבעה, או אולי אפילו ממשל חדש, בין אם זה יהיה טראמפ או בין אם זה יהיה האריס, שילחצו על ישראל לסיום מהיר של המלחמה, כי גם טראמפ וגם האריס מדברים על סיום המלחמה, והם יצילו את חמאס. זה מה שאיראן רוצה עם זה. ההתקפה אומנם סוכלה, אבל המצב בחזית הצפונית חזר לשגרה. אם ביום אחד, אם היו 1,307 רקטות באוגוסט, זאת אומרת בערך 1,000 ביולי, ורק איזה 300 או 400 רקטות בחודש ינואר, כלומר זה פי 3 יותר באוגוסט לעומת ינואר, אז הם לא מתכוונים להפסיק. ואם חיזבאללה יפסיק, אז הם יבנו מאוחר יותר, זה ייקח להם כמה שנים, עוד גם פלגי טרור לתקוף. ולהפוך את הצפון למצב בלתי נסבל, כמו שהיה בעוטף, מאז מה שהיה אז במרץ 2018 עם צעדת השיבה, שסינואר ארגן כלחץ על הגדרות עם עפיפוני תבערה וטפטופי רקטות כדי לקבל ויתורים לאט לאט, יותר סיוע מוניטרי, יותר כסף מקטר ומקומות אחרים, שהוא עשה את זה מסיבות גם כלכליות, אז סינואר, זה פשוט זה נושא בפני עצמו, שכך יהיה גם פה. גם אם זה לא מדויק אותו הדבר, אבל עקרונית שככה גם יהיה פה. ולעשות את זה בלתי נסבל לישראל. עד שהיא תהיה חייבת לתקוף. וללחוץ עליה עד סיום המלחמה. והצלת חמאס. זה המצב פה. ולשקף האחרון. בחודש האחרון הייתה הרבה מאוד ציפייה להתקפה איראנית. בחירי הכריזו, הם מכריזים על זה כל הזמן. אני לא חושב שהיה יום, אולי היה איזה יום או שניים, שלא היה איזה פרסום, על מישהו מכוח קודס, מישהו משמורות מהפכה, מישהו זה נקרא, שכחתי את השם הזה, אבל זה כמו המל"ל האיראני, כל מיני כאלו ואחרים, לשעברים באיראן, אבל רשמיים, בטלוויזיה הממלכתית, אנחנו נתקוף את ישראל. ישראל תדעו, אנחנו נתקוף אתכם. הדגל האדום הונף. דגל הנקמה. השם הטוב שלהם גם קשור בזה. אז יש את הציפייה הזאת, ואני מאמין שאחת הסיבות, עכשיו גם איראן, אחרי שיחות של שר החוץ האיראני החדש ושר החוץ הקטרי וראש ממשלת קטר שהיו החודש, איראן אמרה אחרי זה שהם יקבלו הפסקת אש בתנאי חמאס, אבל תנאי חמאס זה המקסימליסטים. עכשיו זה לא בדיוק גם תנאי חמאס, זה גם תנאי איראן, ואני חושב אני מאמין שחמאס אחת הסיבות להתעקשות שלהם לעסקת חטופים, וישראל צריכה עסקת חטופים קצרה, מתוחמת, בתנאים שלה, כדי להוציא חטופים, כדי אם חוזרים לדיר אל בלח ונושאים הקודמים, להקל על עצמה גם צבאית, מעבר לעניין של שחרור החטופים. שחמאס מקווה שאיפשהו הלחץ של ציפייה להתקפה איראנית, או התקפה עצמה ישנו את המאזן. ואני מאמין, זו תיאוריה מה שאני אומר, אני חושב שנתניהו גם מורח את הזמן בציפייה להתקפה הזאת, כדי לסכל אותה. אולי איפשהו הערכה שאם תהיה עוד פעם התקפה מסיבית, היא תסוכל, ועכשיו לא יישאר לחמאס יותר קלף, והם יהיו חייבים לקבל את העסקה בתנאי ישראל. 30 חטופים יצאו בחיים, אולי יותר, אחרי 5-6 שבועות, עדיין ציר פילדלפי בידינו, עדיין ציר בארי, השמענו עדיין את המנהרות, שחררנו חטופים ואז חוזרים ללחימה. אבל זאת רק תיאוריה. וישראל וגם ארצות הברית מרחו את הזמן עם איראן, כדי לדחות את הירי שלהם כמה שיותר. ב8 באוגוסט פרסום להודעה לקראת שיחות בקהיר, 15 באוגוסט, ואז באותו יום היה לא בקהיר, אבל סבב שיחות בדוחה, שהוא בדרג בינוני יותר, שנמשך 3 ימים עד 17 באוגוסט. ב19 באוגוסט מזכיר המדינה בלינקן הגיע לביקור בישראל, כדי לקדם הפסקת אש ולמנוע הסלמה אזורית, מאוד חשוב לארצות הברית. לאורך החודש האחרון, ארצות הברית איבדה את כוחותיה. ארצות הברית איבדה את כוחותיה במזרח התיכון למניעת ההתקפה. טייסת F-22, צוללת טילים, משחטות ונושאת המטוסים שהגיע למזרח התיכון, אברהם לינקולן ב-23 באוגוסט,
גם שבריטניה שלחה כלים, איטליה שלפני יומיים שלושה, ביום שלישי, לפני 4 ימים, הרמטכ"ל שלהם הגיע, שגם הם איפשהו שם בערך בים האדום נגד החות'ים, בריטניה, למרות שזה היה ב-1 באוגוסט שהגיע הרמטכ"ל שלהם, אבל שהגיע לארץ ומעבה את הכוחות, אבל בו זמנית, הממשלה הבריטית, למרות שבאינטרס האסטרטגי זה בעד ישראל נגד איראן של בריטניה. הממשלה הבריטית החליטה להשעות 30 ראשונות מתוך 350, זה לא באמת משנה מבחינה מבצעית כלום, כי הרוב המוחלט של ישראל מגיע מארצות הברית וגרמניה, גרמניה הוכיחה את עצמה כשותפה אסטרטגית מלאה של ישראל לאורך כל המלחמה. הרוב מגיע מארצות הברית וגרמניה, מיעוט מגיע מבריטניה, וגם ה-30 שהוגבלו, זה לא באמת משנה. אבל זאת הצהרה דיפלומטית ללחוץ על ישראל לקבל הפסקת אש כדי למנוע גם הסתמה אזורית, וגם דעת קהל של הממשלה הבריטית החדשה לציבור המוסלמי בבריטניה והציבור האנטישמי בבריטניה. בלי קשר לזה, הרבה עיבוי כוח כדי להדוף את ההתקפה האיראנית, ואיראן ממתינה גם להפסקת אש, כי איראן מקווה שהאיום שלה בהתקפה יגרום להפסקת אש שתציל את חמאס ותשמר את כוחה, או מנגד, אם זה לא יקרה, שבסופו של דבר ארצות הברית תהיה חייבת להחזיר או להפנות, אני לא חושב שאברהם לינקולן הייתה במזרח אסיה, אבל להחזיר או להפנות למזרח אסיה נגד סין, כדי לשמור על טיואן. הנושא הזה שפשוט היה קל לשכוח ממנו עד עכשיו. ופה יש איזה 2 שורות או שורה וחצי לנושא כל כך חשוב. זה ב-20 באוגוסט. לפני יומיים היה זה עוד פעם פרסום. נתניהו קיבל הסקירה הראשונה של הוועדה, ועדת נגל, תגיש את מסקנותיה בתוך 4 חודשים. מה זה אומר? מה זו הוועדה הזאת? שזו ועדה של צוות מומחים ביטחוניים, כלכליים, כדי להציג לממשלת ישראל תוכנית כלכלית לעשור קדימה, מ-2025 עד 2035, שגם לשיקום הכלכלה לאור המלחמה וגם בניית הצבא לאור צרכים כלכליים. וזה משהו שיכול להיות מאוד רציני, מבחינת מע"מ, מיסוי בישראל, ביטוח לאומי, מכסים שונים, אין מידע, זה ידרוש הרבה, זה יהיה מאוד חשוב, אני פשוט זורק את זה פה, אבל זה גם עלה, ושלשום נתניהו בלשכת ראש הממשלה שפורסם שהוא קיבל את הסקירה הראשונה שלהם עד כה. אבל הם אמורים בתוך 4 חודשים, בסוף דצמבר, להציג את מה שיכול להיות מדיניות רשמית. וזה דרמטי מבחינה כלכלית. בין ה-25 עד 27 באוגוסט היה סבב שיחות בקהיר עם כל הצדדים, כולל חמאס. הם לא שלחו לדוחה, חליל לחיי הגיע כמאזין, כאילו יושב בשולחן והוא לא מדבר, הוא רק מאזין. כמאזין, כי הם לא מקבלים הם רוצים לקבל, חמאס דורש נסיגה מלאה מהצירים, הדרישות המקסימליסטיות. לא הוספתי את זה פה, אבל גם מה שכבר סוכם, 600 מסעיות ביום במקום בערך 200 היום, שחרור 50 אסירים עבור כל חיילת חטופה, ו500 עבור כל חייל חטוף, ו30 אסירים עבור אזרח חטוף. ההודעה, מה שאמרתי קודם, של אבו עוביידה, וגם כעת יש מגעים בדרג הנמוך, בדוחה קטר. עכשיו, למה חמאס עושה את זה? חמאס מבין שגם אם הפסקת האש לא תהיה קבועה, זה לא יהיה משהו קיבה, שגם אם הפסקת האש לא תהיה קבועה, והיא תיגמר אחרי 5-6 שבועות, למה שהם יסכימו לשחרר חטופים? שגם אם הם יאבדו חלק מהקלף שלהם, 30 חטופים, יצטמצמו מ-101 לנאמר 70, נניח שישחררו 31, ועוד החיים, לא אלו שהם רצחו כבר. כי אני אומר את זה שבאופן שרירותי, אם נניח נותרו להם חודשיים כדי לשרוד, אז בפרק הזמן הזה שהם יספיקו להתחמש ככה, שיהיו להם 5 ו6 חודשים להמשיך את המערכה ולשרוד, ועוד פעם לחץ איראני, ממשלה חדש בארצות הברית, ויכול להיות הם יגיעו להסכם טוב שיציל אותם. כי עדיין יש להם עוד חלק מהחטופים. ונסיגה מציר פילדלפי, גם אם, זה לא גם אם, הציר עכשיו לא משתווה למה שהיה לפני כן, עם ההרס מנהרות, אבל לפחות חלק או קצת אמל"ח להבריח, אם הם מעבירים עוד חלק מהאוכלוסייה חזרה לצפון הרצועה, יש להם את הוואקום, סדנאות חדשות, מנהרות חדשות, משהו, ארגון גיוס מחבלים, ומאוד חשוב עבורם,
כמה אלפים שמשוחררים. ישראל רוצה שלפחות חלק מאלו יוגלו מהארץ. כי חלק מהם היו לשעבר, מ"פים או בדרגה פיקודית כזו או אחרת, בעלי ידע צבאי כזה או אחר, ולא כאלו נער בן 17 מח'אן יונס שעכשיו גויס. למישהו שיש לו כבר איזה ניסיון, זו דרך בשבילם לחזק את עצמם צבאית ולהעריך את המערכה. ב-2 בספטמבר נתניהו נואם את הנאום שלו לגבי ציר פילדלפי, וב-4 בספטמבר הוא חוזר על אותו נאום לגבי הציר, ושם הוא נותן תשובה ב-2 בספטמבר, לא ב-4 בספטמבר, ב-2 בספטמבר לעיתונות הישראלית, ובסוף שאלה אחרונה, עיתונאי למונד, עיתון צרפתי באנגלית, והוא קצת התרברב בצרפתית שלו כשהוא התחיל לענות לו, והתחיל לדבר איתו גם בצרפתית, אבל לעיתונאי למונד, שהוא שאל אותו, איך אתה רואה, פחות או יותר השאלה הייתה, איך אתה רואה את סיום המלחמה. ושם הוא גם, עוד פעם הוא חזר על העניין הזה של הקנייה, שחמאס בעצם ייכנע. וב-4 בספטמבר גם עיתונאית ארתי, ששאלה אותו, והוא במענה שלו לשאלה, הוא איכשהו השווה את זה, הוא לא אמר, שם הוא לא אמר על קנייה, אבל שהוא אמר משהו של, מה, בגרמניה, שאנחנו מעבירים, אם אני לא זוכר זה בדיוק, אבל מעבירים הספקה, ונתן את ההקבלה של גרמניה, מלחמת העולם השנייה בקנייה שלה, גרמניה לא אמרה, תנו לנו את זה, את זה ואת זה, וניכנע. פשוט נכנעו. כלומר, נתניהו חותר לקנייה נוסח גרמניה הנאצית ויפן הקיסרית של מלחמת העולם השנייה. כי אם הוא יצליח לעשות את זה, זה באמת ניצחון מוחלט. אבל אנחנו לא שם. אנחנו עדיין לא שם. וזה נראה שבאמת היכונו, או שאנחנו היכונו לכיבוש צבאי. זה עומד להיות תהליך ארוך, וזה לא ייגמר בזמן הקרוב. והנה אנחנו נכנסים לחודש ה-12, עוד יומיים. עוד 3 ימים. זה יום האחרון של מבצע החיסונים. היום זה אמור להתחיל באזור רפיח, מה שנשאר שם, או שזה נגמר ומתחיל בצפון הרצועה. ולנצח נחיה על חרבנו, וזה פשוט ממשיך. ויש לנו חודש חדש, חודש ה-12. זה הכל. תודה רבה, ולהתראות.